רק שנייה, שנייה רגע. מוכנים? ערב טוב. אני, יש לי עונג מיוחד הלילה להיות כאן בבאר האמונה בחולון, יוטבתה 24 חולון. פעם ראשונה שאני במקום היפה הזה. שמעתי עכשיו כמה דקות הסבר על המקום הזה והתכלית שלו, ואני ממש נפעם. השיעור הזה יהיה בעזרת השם לעילוי נשמת דבורה בת מרסדס, ו... לעילוי נשמת? סופיה בת רינה. ודוד בן אסתר. טוב, כיוון שאני רואה שקם יהודי ועושה ככה מעשה ומתחיל לעשות פעילות למען השם, לשם שמיים, ובאים חבר'ה כאלה צעירים ומתחזקים פה, אז באמת אין דבר יותר גדול מזה בעולם. אין דבר יותר גדול מזה בעולם. בן אדם היה בונה 100 בניינים ומוכר אותם ברווחים של מיליונים, לא ישווה לנער אחד שהתחיל ללמוד תורה ושומר שבת. 100 בניינים, תקנה, תמכור, תבנה, תרוויח רווחים, לא ישווה לבעל תשובה אחד. תדעו את זה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. בעל תשובה אחד מייצר לך מאות מיליארדי מצוות. רק הוא לבד. והבנים שלו, והנכדים, והנינים, כולם ביחד. למה? כל שעה תורה שהוא לומד, 60,000 מצוות. ככה חפץ חיים עשה חשבון. 200 מילים בדקה, 5 אותיות במילה, זה 200 כפול 5. זה 1,000 אותיות בדקה. זה 1,000 מצוות מהתורה. נגיד שעכשיו הוא הולך לומד בישיבה, 10 שעות ביום. 10 שעות ביום. כפול 60,000, 600,000 מצוות ביום ממוצע. חוץ מתפילין, מתעלית, ברכת המזון, שאר הברכות. קיצור, זה סכום. עכשיו תכפיל את זה ב-40-50 שנה שהוא יחיה, מהרגע שחזר בתשובה, 60, ועכשיו תוסיף עוד 10 ילדים שיהיו לו. כל אחד יישב בתלמוד תורה, אז כל אחד מהם גם יביא לך 600,000 מצוות ביום, וגם כן לאיזה 70-80 שנה, אחר כך יהיה נכדים. כל אחד מהעשרה יהיה לו בממוצע איזה 8-9-10. אז כבר יהיה לך מאות מיליארדים ביום. ואתה בכלל בעולם הבא. שלב ואיך אומרים, מתמוגג מעונג. אז מה עדיף, להשאיר פה בניינים או לייצר בעלי תשובה? זה מה שכתוב על אברהם אבינו, ואת הנפש אשר עשו בחרן. מה זה עשו? נפש. מה, אברהם מייצר נשמות? לא רק השם יודע לייצר נשמה. מה זה את הנפש אשר עשו? משמע שלוקחים בן אדם שהיה מנותק מהשם ומחברים אותו חזרה להשם, נותנים לך קרדיט, כאילו אתה יצרת את הנשמה הזאת. זה בן רוחני שלך. זה מה שכתוב מפורש בתורה, אי אפשר להתווכח. את הנפש, אברהם יגייר את הגברים, שרה את הנשים. זה צו השעה. אחד ששלחתי אותו לפני כמה שנים לרב חיים קניבסקי, היה לו התלבטות, הוא רצה להשקיע כסף, אז הייתה לו התלבטות אם להשקיע את הכסף בכולל, מקום שלומדים כל היום תורה, או בהחזרה בתשובה. ידוע לאורך כל הדורות לימוד תורה כנגד כולם, נכון? זה ידוע, זה לא צריך איזה חידוש פה. כולם יודעים את זה. כל המצוות, כבודם במקומם מונח, אבל לימוד תורה כנגד כולם. אבל מצד שני, כתוב בחובות הלבבות, רבנו בחיי, קרוב לאלף שנה זה, מגדולי הראשונים, כתוב שמי שמחזיר אנשים בתשובה, לא מדובר רק על מי שיודע לדבר, לא רק על הדרשנים. כל מי שמחזיר בתשובה, או בתרומות, או בלבנות כזה מקום, או בלחלק דיסקים, או לבוא ולעשות שידור ישיר ל-20,000 איש, או להקליט את הדרשה ואחר כך מעלים את זה שאנשים יוכלו לראות את זה במשך כמה שנים,
אז הוא משתתף בזיכוי הרבים. אז כל מי שישתתף בזיכוי הרבים בחייו, הוא כלול בקטגוריה הזאת. אומר רבנו לחיי, ואפילו מעלת הנביאים השלמים. נביאים, מדברים עם בורא עולם. מי זכה לזה? כמה כאלה יש? כל ההיסטוריה, בודדים. אלה שכבר הגיעו למדרגה נבואה, ישעיה, יחזקאל, יונה, כל הנביאים, כן, חגי. כמובן משה. אפילו מדרגת הנביאים השלמים, שכבר אין, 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 אין למצוא בהם דבר אחד שלילי, אין. גם מידות, גם תורה, קדושה, צניעות, כי הרי הקדוש ברוך הוא לא ידבר עם אחד, ייתן לו נבואה לאחד רשע, אם הוא יהודי. אם זה גויים, הוא יכול לתת גם לרשעים, כדי שלגויים לא יהיה פתחון פה, כמו שהיה עם בלעם. יש את משה, נתן להם את בלעם, מה יעשה? אין אצלם צדיק. אבל שכן היה אצלם צדיק, זה היה איוב, איוב גם גוי. שיש גוי צדיק, אז ודאי שהשם מעדיף להשתמש בגוי צדיק. אבל מה יהיה אם אין גוי צדיק? אז לוקח את הכי תמה, בלעם, אלה כנגד אלה, הוא נותן לו כוחות. כדי שלא יבואו הגויים ויגידו, זה לא פייר. יש פה דיסקרימינציה. מה זה, אתה בוחר באופן קבוע ביהודים ואנחנו אין לנו כלום? היה להם משה רבנו, אם לנו היה נביא, גם אנחנו היינו צדיקים. אז הוא נותן להם נביא. אז אומר רבנו בחיי, ואפילו מדרגת הנביאים השלמים לא ישבו לזה שמחזיר אנשים בתשובה. ומעל הנביאים בעולם הבא. איפה יש כזה? מי שמע כזה דבר? אדם יהודי פשוט, לא גדול הדור, גם לא הכי עשיר, תופס יוזמה. אומר, אתם יודעים מה? אני אבנה בניין, ואני אהפוך אותו למועדון, לילדים, של תורה. נבוא גם לשחק. צריכים גם קצת להכיל את היצר הרע, אין מה לעשות. אבל מתוך שלא לשמע, יבוא לשמע. התחילו לשמור שבת, יתחילו לבוא ללמוד חברותות, יהיה פה דרשות של דרשנים. איך, דבר אדיר זה. עכשיו, אני אומר לכם, כל המקום הזה, מסתם הוא עלה הרבה הרבה כסף, היה שווה רק בשביל נער אחד שנהיה שומר שבת. כבר אתה מורווח, גמרנו. להפסיד כבר לא הפסדת. כל מה שבא עכשיו זה בונוס. רק בשביל זה היה שווה. כתוב בזוהר שאדם צריך לרדוף אחרי מישהו 70 שנה. 70 שנה, לא לוותר, לרדוף אחריו, לשלם עליו, לקנות לו, להשקיע בו, בתקווה שיהפוך אותו לבעל תשובה. ואם הצליח לעשות בעל תשובה אחד ב-70 שנה של איסורים, שעלה לו והשקיע והתחנן והיה כישלונות, מה לא? אבל בסוף יצא לו אחד בעל תשובה, כבר היה שווה לו כל החיים האלה, בשביל להביא אחד. היום הרבה יותר קל, מה זה אחד? היום כל דרשה הולכת לעשרות אלפי אנשים שמתחזקים. הנה, עוד לא נכנסתי פה במדרכה, באו לי 10 אנשים. 10, בדקה. חזרתי בתשובה עכשיו, חזרתי בתשובה בזמן הקורונה, מהדרשה הזאת, מהסרט הזה. פה עכשיו בכניסה 10, על הדרך. זה המציאות, הדרשות האלה משנות לאנשים את החיים. כי תדעו לכם, רוב האנשים שאינם דתיים זה מבורות, לא מרוע. כי בכל בן אדם כמעט יש משהו טוב. לא, אי אפשר להגיד שכל האנשים בעולם רעים וכפויי טובה. זה לא יכול להיות. בכל בן אדם, תקח את החילוני הכי רחוק, חייב שיהיה בו איזה נקודה טובה. אז אם בן אדם עכשיו יבוא ויעשה טובה גדולה לחילוני רחוק, אתאיסט, לא מכיר בכלל בבורא עולם. אבל מישהו עשה לו טובה גדולה, לא יודע, הוא היה תקוע בכביש, גשם שוטף, פנצ'ר בגלגל, אין מי שיפתח לו, אין לו את הכלים המתאימים, בא איזה אחד עצר, בן אדם זר, התרטב חצי שעה שם בגשם, שוטף, פתח לו את הגלגל, החליף, סידר לו, איך אומרים? טיפל בו במסירות נפש. ונגיד חודשיים אחרי הוא רואה שהבן אדם הזה פתאום נהיה בצרה, לא יודע, היה לו איזה שמה שיש לו איזה מחלה, לא עלינו. ועכשיו הוא צריכים נרתמים לעזור לו וזה. הוא הראשון שמופיע. הוא רץ. מה אתה עושה? מה לך ולא? וואו, עשה לי פעם טובה גדולה. אני לא ישן בלילה אם אני לא ירוץ. רצו כולם. למה? קראת טוב.
וזה בכלל לא דתי. זה לא שעכשיו הוא איזה צדיק, מנסה לקיים מצוות הכרת הטוב. אז אני אומר, אם לאדם רגיל כל כך בער לא להחזיר טובה תחת טובה, ברגע שהוא מגלה שבורא עולם עושה בשבילו כל דקה פי מיליארד מאותו אחד שהחליף לו גלגל, כל דקה. רק מהניסים בגוף, כמה יש ניסים כל שנייה, והפרנסה, ואיך הכל מתנהל, ואיך נולדים לו ילדים, ואיך איך בעולם כזה מסובך הוא מצליח לגדול ולשרוד ולהקים משפחה, הרי זה נגד כל הסיכויים היום. אז כמה הוא חייב לבורא עולם? הוא לא יכול שנייה להפסיק להודות. אז כל מה שאתה צריך זה לתפוס את החילוני הזה, להראות לו יש לעולם בורא, הוא מקליט אותך, כל דבר מוקלט, וידאו ואודיו, הכל מתועד, הוא נתן ספר הוראות, ועד לרגע זה אתה מצפצף עליו. לא פתחת אפילו את הספר, תראה, הוא מלא אבק. בחיים שלך לא למדת לו כלום. ברגע שבן אדם מבין שזה אמת, איך הוא יכול להסתכל על עצמו במראה? כיוון שיש פה קהל גדול ומגוון, לפחות הוכחה אחת אני אתן לאלה שיש להם ספק, איך אנחנו יודעים שהתורה היא מן השמיים? לפחות דוגמה אחת, אין זמן. כמובן מי שרוצה, יצפה בסרט שלי תורה ומדע, זה 4 שעות של הוכחות, אחת אחרי השנייה. אני אתן לכם איך אומרים על קצה הדרך, על קצה המזליג. אז זה כתוב בתורה שאם בן אדם יהודי רוצה עכשיו לאכול משהו שחי במים, דגים, כל מיני יצורים חיים במים, צריך שיהיה בדגים האלה שתי תנאים, על פי שני עדים יקום דבר. צריך שיהיה לו קסקסים ושיהיה לו סנפירים. זה מה שכתוב, את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו. משמע אין סנפירים וקסקסים, אי אפשר לאכול. חייבים את שניהם, אחד מהם לא כשר, אף אחד מהם כל שכן שלא כשר, כן? עכשיו כמובן, כמובן שאי אפשר לעשות, לקיים מצווה אחת מהתורה ללא תורה שבעל פה. יש תרי"ג מצוות, ובתורה שבכתב לא מוסבר בכלל איך לקיים את המצוות. וחלק מהמצוות יש עליהם שכר גדול, וחלק מהם יש עונש גדול. אז השאלה היא כזאת, איך ייתכן שבורא עולם נותן תורה לעיני מיליוני עדים, שכולם שומעים את שמו, מדבר עם משה, ואז הם רואים שיש תרי"ג מצוות כמניין האיברים בגוף, 248 איברים, 365 גידים, כנגד כל איבר בגוף האדם יש מצוות עשה בתורה, כנגד כל גיד יש מצוות לא תעשה בתורה. 248 איברים, 248 מצוות עשה. 365 גידים, 365 איסורים בתורה. ובכל התרי"ג מצוות האלה, כל ה-613 מצוות האלה, לא רואים באף מקום הסבר איך לקיים אותם. וחלק מהם יש עליהם עונש מוות, כגון חילול שבת. אז איך ייתכן? מה? לא תעשה כל מלאכה ביום השבת ולא יסבירו לך בתורה איך עושים מלאכה? אז איך אפשר להוציא אדם להורג בלי שהוא יבין אפילו מה הוא עשה? לא היה לו שום דרך להבין מה כתוב כאן. זה ודאי שלא ייתכן. זה האדם הכי טיפש בעולם לא היה כותב כזה ספר. אלא חייבים שיש עוד המשך. והתורה אומרת, אלה התורות מלשון רבים, והחוקים והמשפטים אשר שמתי ביד משה בהר סיני. זאת אומרת, יש לא רק תורה שבכתב, ולא רק זה, גם כמה פעמים הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עשה כאשר הראתיך בהר. תעשה כמו שהראיתי לך, הראיתי לך סרט, איך עושים? אז למה זה לא כתוב בתורה? כי השם לא רצה שהכל יהיה כתוב בספר אחד. אם הספר הזה היה נופל ביד של העמים, כל העמים בעולם היו מתייעדים גיור בלוף. כולם היו באים כיהודים, לכולם היה זקן, לכולם היה תרבושים, היו מכינים לעצמם תפילין, יודעים בדיוק איך עושים ברית מילה, יודעים בדיוק איך שומרים שבת, יודעים את כל הכשרות, יודעים הכל, איך עושים מצות בפסח, היה בא לך איזה משפחה, מי אתם? אנחנו יהודים מאפגניסטן, לך תוכיח עכשיו מי הם. כולם נימולים, כולם שומרים, לכולם יש תפילין, מזוזות, ספר תורה הביאו, כי הכל היה כתוב בספר אחד. ברגע שזה נפל ליד של הגויים, לא היית יודע תוך דור מי יהודי ומי גוי בכל העולם. כל העולם היה נחרב מבחינה רוחנית.
לכן בורא עולם נתן ראשי פרקים בתורה שבכתב, ואת כל ההסברים, הכל זה תורה שבעל פה, מרב לתלמיד, מרב לתלמיד בכל העולם, עד היום, ככה זה עובר. והנה כתוב בתורה שבעל פה, כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר, ואי אפשר שתהיה בתורה טעות אחת אפילו. אם תימצא טעות אחת בתורה, כל היהדות בשנייה מתמוטטת. כי בספר אנושי יש טעויות, אף אחד לא מתרגש. בספר אלוקי לא ייתכן שתהיה טעות אנוש. אם יש טעות אנוש בספר שמתיימר להיות מבורא עולם, סימן שזה לא מבורא עולם. כי בורא עולם לא עושה טעויות טיפשיות. אם היה מביא מישהו לכאן ספר ואומר, קיבלתי את זה מבורא עולם. והיינו פותחים את הספר הזה ורואים בעמוד הראשון, בשנת כך וכך נפלו בארצות הברית מגדלי התאומים בפלורידה. היינו, יש פה טעות, זה לא היה בפלורידה, זה היה במנהטן, בניו יורק. למה כתוב שזה היה בפלורידה? טעות אנוש. תעיף את הספר הזה לפח. לא, זה מבורא עולם, איך אתה תעיף כזה דבר? תעיף אותו לפח, זה בלוף, רמאות. זה לא מבורא עולם. בוא תקרא בדפים האחרים, תראה שזה כן מבורא עולם. אין מה לקרוא. לא צריכים לבזבז עוד דקה על הספר הזה. מצאת בו טעות אנוש, נגמר הסיפור. אתה יודע שזה לא מבורא עולם. מובן? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. כמה מים יש בכדור הארץ? 72%. כמעט 3/4 עולם. מה העומק המרבי שהגיעו? 12 קילומטר. זה הרבה יותר עמוק, רק לא יכולים להגיע בגלל הלחץ. יש לחץ. וכמה יצורים חיים בים? מיליארדים של יצורים שונים. ומכל זן יש מי יודע כמה מיליארדים בכל האגמים ונערות ואוקיינוסים. זאת אומרת, אי אפשר בכלל לספור כמה יצורים זזים ברגע זה בתוך המים, שזה 3/4 עולם. אומרת לך התורה, תשמע טוב. אני לא אגיד לך עכשיו את השמות של כל היצורים שחיים בים. זה ייקח 100 שנה להגיד את הרשימה הזאת. אין לנו זמן בשביל זה. אני אתן לך נוסחה מתמטית. כל דבר שתשלוף מהמים ואתה רוצה לדעת אם זה קשר או לא, תסתכל אם יש לו קסקסים וסנפירים. אפילו שלא ראית אותו מעולם. יש לו קסקסים וסנפירים, תאכל. אין, לא קשר. ואז הולכים לתורה שבעל פה, והתורה שבעל פה מגלה לנו סוד שאך ורק בורא עולם יכול היה לכתוב. אך ורק. אף אדם לא יכול היה לדעת את זה. אומר, תשמע, אני בראתי את העולם. אני בראתי את כל היצורים, ואני גם שולט בעתיד. כלומר, שבזמן שבראתי את העולם, חצי מכמות הדגים שיש היום לא היו קיימים בכלל. יש כל הזמן החלאות. כל הזמן נוצרים זנים חדשים. גם בים וגם במעבדות של כל מיני מדענים מייצרים כל מיני החלאות. אומר לך בורא עולם, אם פעם אחת אתה תמצא יצור עם קסקסים, ולא היה בו סנפירים, בעצם אתה רואה שהתורה יש בה טעות. ואם יש בה טעות, אתה לא תוכל יותר לסמוך על התורה לעולם. כי אולי גם זה טעות, ואולי גם תפילין זה טעות, אולי גם שבת זה טעות, אולי ברית מילה זה טעות. כל דבר יהיה עכשיו בסכנת טעות, לכן אין פה מקום לטעויות. עכשיו אתם מכירים בן אדם שמכיר את כל הדגים בכל האוקיינוסים בכל העולם, מכיר את כולם על בוריים, מבפנים, מבחוץ, בן אדם שיודע מה יהיה בעוד 3,300 שנה, מכיר את כל ההחלאות שיעשו, מכיר את כל המדענים שינסו להחליא בין דגים לדגים, ומתחייב, לעולם לא יהיה כזה יצור, אני לא אתן לזה לעולם לקרות. פירוש, אם אתה בא לסיני בצ'יינאטאון, במנהטן, יש לו שוק דגים שם, 1,000 סוגי דגים, רובם לא קשרים. חלקים כאלה, בלי קסקסים. פתאום אתה רואה אחד עם קסקסים, אבל אתה רואה רק חצי גוף. אתה לא רואה את הסנפירים. את החצי התחתון מישהו אחר קנה. יש לך עכשיו חצי דג. אתה רואה בו רק קסקסים, אתה לא רואה את הסנפירים. צריך שני דברים. אבל התורה שבעל פה התחייבה, יש קסקסים, בטוח שהיה סנפירים. כי אני, כל מה שבראתי עם קסקסים, בראתי לו גם סנפירים, אין לך מה לדאוג. ולכן אתה לא צריך את העד השני. מספיק שאתה רואה קסקסים, זה כשר. אתה לוקח אותו, שוטף אותו טוב, אתה לא יודע באיזה סכין על סיני הזה ישתמש, כן, אולי חתך שרימסים לפני 10 דקות. אתה שוטף אותו טוב, מגרד אותו,
מקרצף אותו ומבשל אותו ואין לך שום בעיה. הנה לכם דוגמה אחת מיני אלפים שמראה שאת התורה שלנו אף אדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב. רוב האנשים היום בעולם, רוב האנשים, אין להם בכלל מושג מה זה שבת. הם לא יודעים מה זה שבת. מה זה שבת? שין ב' ת', שין זה שבת, ב' זה ברית מילה, ת' זה תפילין. מה המיוחד בשלושת המצוות האלה? הם כולם נאמר בהם אותי בני וביניכם, והיה לאות על ידיך נאמר בתפילין, והיה לאות בבשר אורלתכם נאמר בברית מילה, כן? ואות היא בני וביניכם נאמר על שבת. מה אומרים בקידוש? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. זה האות הנצחית שמחבר אותך אליי, אני בורא עולם, ואתה הנברא שלי, ואני מחיה אותך, והבטחתי לך חיי נצח אם תשמע בקולי. התנאי הראשון שבלעדיו אין כלום זה שמירת השבת. אם לא, אתה לא נחשב יהודי בעיניי. וזה הלכה בשולחן ערוך, זה לא הגזמות. בשולחן ערוך כתוב 7 פעמים, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר, כעובד כוכבים ומזלות. סיני שמשתחווה לאיזה פסל, הודי שמשתחווה לפרה, כל מיני שבטים שמשתחווים לכוכבים, והישראלי הזה שמחלל שבת, כולם שקולים במעשיהם. שומעים? אז מה אנחנו רואים מפה? שמחלל שבת, מבלי אפילו להבין מה הוא עושה, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. ממשיכה התורה ואומרת, מחלליה, זה באותו הקשר, בהמשך של הפסוק, מחלליה מות יומת, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. מה זה מות יומת? אומר הרמב״ם, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא לחיי הנצח. ואני קוראת את הנשמה של היהודי הזה, לעד ולעולמי העולמים, כמו שכותב הרמב״ם, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. לא עלינו, לא עליכם, לא על אף אחד. נורא. העונש של מחלל שבת בתורה יותר חמור מהעונש של רוצח. לרוצח יש עונש יותר קל משל מחלל שבת. על רוצח לא נאמר שהוא גוי. ברוצח אין קרת לנשמה. לא כתוב ונחרטה הנפש ההיא. חילול שבת כתוב 12 פעמים בתורה. על רצח כתוב 3 פעמים בתורה. מחלל שבת, עד כדי כך זה חמור, שאנשים אפילו לא חולמים מה הם מביאים על עצמם. כתוב בזוהר, יש ספר חשוב מאוד שנקרא ראשית חוכמה. הוא נכתב על ידי המקובל האלוהי רבי אליהו דוידש, לפני 450 שנה בצפת. שם הוא מביא את כל מאמרי חז"ל, וכל מה שנכתב בכל הספרים הקדושים, כולל הזוהר, על גיהנום. תיאור מדויק מה קורה בגיהנום. יש 7 מדורים, בור, שאול, תתייבן, צלמוות, והמקום הכי נמוך זה נקרא תחתית הארץ. יש 7 מדורים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כל אחד יותר תחתון מהקודם. כמה שהמדור יותר תחתון, שם נידונים רשעים יותר גדולים. זאת אומרת, הרשעים הפחות חמורים זה במדור העליון. יותר חמור, מדור מתחתיו. יותר חמור, מדור מתחתיו. כל העבירות מין, איזה מדור זה? מדור שישי, כמעט הכי חמור. כל גילוי העריות, כל הדברים האלה. אבל יש מדור אחד שהוא הגרוע מכולם, הוא נקרא תחתית הארץ. ושם כתוב ככה, שבמגדור השביעי נידונים כל אותם גסי רוח ועזי פנים אשר לא שברו את ליבם בתשובה לפני אדונם, לא עשו תשובה, המשיכו, ומי שנכנס למדור השביעי אינו יוצא משם לעולם. לא יוצא משם לעולם. מה זה לא, לעולם? מיליארדים של שנים זה לעולם. זה עוד לא התחלה אפילו. אינו יוצא משם. שם יורדת הזוהמה של כל 6 מדורים העליונים שמתלבנים שם הרשעים,
והרשעים יוצאים משם, אבל הזוהמה הרוחנית, כל הכתמים שהיה להם בנשמות מעבירות שהם עשו, הכל מתנקה ויורד ושוקע בתחתית הארץ. ומי שנכנס במדור השביעי אינו יוצא משם לעולם. מהם שלושת העבירות שבן אדם נכנס לשם ואינו יוצא משם לעולם, אם הוא עשה, אם הוא נכנס לשם, אם הוא נפטר מן העולם ולא עשה תשובה? א', חילול שבת במזיד, יודע שאסור להדליק אש ומדליק, יודע שאסור להניע מנוע ומניע, לוחץ על הגז, ממשיך כרגיל, תופר, כותב, מבשל, תולש דברים מהעצים, חותך דשא בשבת, כל מיני דברים, כביסה, למתת איסורים יש, 39 אבות מלאכה. אדם שמחלל שבת במזיד, הזהירו אותו, הסבירו לו, אדוני, זה יום קדוש, זה אות עם בורא עולם, איך ייתכן שאתה מורד בבורא עולם, שנותן לך חמצן ושכל וכסף ומשפחה וילדים, אתה לוקח את הכל ומשתמש בזה נגדו, איך אתה יכול לחיות עם עצמך להיות כזה כפוי טובה? והוא ממשיך בשלו, ויש כאן כאלה אלפים. אלפים שמעו אותי מדבר את הדברים האלה בעבר וממשיכים. עדיין מחלל שבת. ברוך השם יש אלפים שהפסיקו, אבל יש אלפים שעדיין ממשיכים ביודעין, במזיד. אלה לא עלינו, לא עליכם, גומרים במדור השביעי ואינם יוצאים משם לעולם. מה העבירה השנייה שנכנסים לשם? זרע לבטלה במזיד. מה זה במזיד? בכוונה. הולך עושה עבירות עם בחורות, עם גויות, כל מיני עוננות, כל מיני דברים כאלה, בשיטה, לא מדברים על אחד שפה ושם נכשל והתחרט ועשה תשובה. בשיטה כל החיים ככה, אדם כזה לא עלינו, גם הברית שלו כל כך גדול שאי אפשר לצאת משם לעולם. והעבירה השלישית, חילול השם. ביישת את שמו של הקדוש ברוך הוא בהתנהגות שלך בכל כדור הארץ. רואים איך אתה מקלל ואיך אתה מתנהג ואתה גונב ויודעים שאתה יהודי ושמים אותך בעיתונים ובטלוויזיה וברחוב אנשים נגעלים ממך ואתה לא מתרחץ ואתה לא... אתה עושה דברים שמגעילים את הציבור, ואז אנשים אומרים, אם הדתי הזה מתנהג ככה, או אם היהודי הזה מתנהג ככה, מי בכלל רוצה להיות יהודי? מי בכלל רוצה להיות דתי? אתה ממאיס את הדת של בורא עולם על אלה שמסתכלים עליך. ולכן, יש פה בעיה חמורה, כי זה החטאת הרבים. יכול להיות שאלפים בגללך התרחקו מבורא עולם, בגלל ההתנהגות שלך. בגלל הכללות שלך, בגלל איך שאתה מתלבש, בגלל איך שאתה מתנהג בבית הכנסת, בגלל איך שאתה מתנהג לאשתך או לילדים שלך או בעבודה או לפועלים שלך או לגויים שעובדים אצלך. אז אתה אגרת המון המון חילולי השם, ואדם כזה שנפטר בלי תשובה נכנס למדור השביעי ואינו יוצא משם לעולם. הנה לכם בעשר דקות שתי דוגמאות שנתתי שכמעט אף אחד פה לא יודע עליהן. אם האנשים היו יודעים את מה שאמרתי עכשיו, כמה מהם היו מעיזים לעשות את העבירות האלה? לא הרבה. אנשים לא מטומטמים, אף אדם לא רוצה לבשל לעצמו 30 שנה מאסר. כל אלה שנכנסים למאסר זה בגלל שהם היו בטוחים שהם לא יתפסו. אחד שהלך לשדוד מקום. אם היו אומרים לו, המקום מרושת במצלמות, תוך שעה משטרה מופיעה ועוצרת אותך. כל מי שניסה לשדוד פה נעצר מיד, הוא לא היה הולך, למרות שהוא זקוק לכסף, הוא לא היה עושה, למה? כי הוא יודע שהוא יתפס והוא יענש קשות. למה אנשים לוקחים צ'אנס? כי הם כולם בטוחים שאני לא יתפס, כמו שאנשים משתוללים בכביש ואומרים לי זה לא יקרה, נכון או לא? כל אדם יש לו, היצר הרע משכנע אותו, מבפנים, אל תדאג אתה מסודר, לך זה לא יקרה. סבא שלך היה רב במרוקו, סבא שלך היה מורי בתימן, סבא שלך היה רב בבוכרה, או בפרס, או בפולין, או ברוסיה, לא משנה איפה. ואז הבן אדם חי בשעננות. או שיש הרבה אנשים שאומרים, תשמע, כבוד הרב, אני יודע את האמת, אתה הבהרת לי אותה מעל לכל צל של ספק. אני לא מכחיש, אני לא כופר. אני לא אתאיסט, אני גם לא כפוי טובה, אני אוהב את השם, אני מנשק מזוזה, אבל יש לי תאוות, אני בחור צעיר. בוא נחגוג עד גיל 40-50. אתה בעצמך אומר שאפשר תמיד לחזור בתשובה. והקדוש ברוך הוא מקבל את מי שחוזר בתשובה בידיים פתוחות ובאהבה ובחום.
אז גם אני עוד 30 שנה אעשה תשובה. עד אז, אכול ושתו, כי מחר נמות. כשהגיע גיל 40-50, אני אתחיל להתחזק, אכנס קצת לישיבה, אתן הרבה תרומות, יפסיק עם הגנבות ועם הניבולי פה ועם כל העבירות מין וכל שאר הדברים. ואז אני אהיה במדרגה גבוהה, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. מה אומרת על זה התורה? האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה אתה חושב שחשבך הוא פרייר שלך? מה אתה בדיוק חושב? הבוס שלך בעבודה הוא לא פרייר. פעם עבדת עליו, פעם שנייה הוא גומר עליך. כמה פעם תצליח לעבוד עליו? פעמיים, שלוש, ארבע? איפה תמצא את עצמך עוד שבוע? ברחוב. מובטל, רעב ללחם. הטריקים האלה מחזיקים יום יומיים. אחרי זה אתה נתפס במערומך. אתה באמת חושב שאתה יכול לרמות את הקדוש ברוך הוא? אני אעשה 20-30 שנה עבירות כרגיל, ובסוף אני אחזור בתשובה. למה לי לסבול מעכשיו? ככה הוא חושב. הוא חושב שמישהו שומר מצוות סובל. אבל זה לא נכון. כל דבר שאדם מתחיל קשה בהתחלה. לא רק שמירת מצוות, זה שינוי במהות החיים. למשל, נגיד שאתה עורך דין, מרוויח 100,000 דולר לשנה בניו יורק. הציעו לך בפר מתחרה 300,000 דולר בשנה. כל הזמן גונבים אחד מהשני, פועלים טובים. אמרו, ראינו שיש לך רקורד טוב, אתה עורך דין טוב, ממולח. אתה מקבל 100,000 שם, אנחנו ניתן לך 300,000. בוא תחתום איתנו חוזה. מה? עובר מקום. היה ברחוב 20, עלה לרחוב 50. שינוי אווירה, הרכבת קצת, אולי עוד בלוק יותר רחוקה, זה בקומה 40 במקום קומה 10, המזכירה קצת פחות נחמדה, מכונת הקפה קצת פחות מוצלחת מהמקום הקודם, יש שינויים. גם אם תגיד ששם הכל יותר טוב, עדיין קשה. אתה רגיל לפה, היית פה כמה שנים. להתרגל למקום החדש, צריך ללמוד איך עושים קפה, וצריך ללמוד איך להשתמש במחשב, ובמדפסת, וצריך להכיר את האנשים, וצריך למלא מלא ניירות בחודש הראשון, להתרגל לטלפונים, לשנות את האימייל שלך, לעשות כרטיסים חדשים. יש הרבה תרדות. אבל יש אדם שהתלונן על התרדות האלה? לא, למה? מקבל עוד 200,000 דולר לשנה, פי שלוש. אז מה יש להתלונן? הלוואי על כולם כאלה צרות, נכון? אז בואו אני אספר לכם משל ותבינו מה זה תורה ומצוות. ראובן אומר לשימון, שימון, אני צריך ממך טובה חשובה מאוד. מה הטובה? הטובה היא... אתה רואה את ההר הזה, הם נמצאים שניהם במדבר, חום של 45 מעלות צלזיוס. שמש יוקדת, שומעים? אומר שראובן לשימון, שימון, אני צריך שתיקח את השק הזה, תטפס על ההר, תגיע לראש ההר, שם יחכה אדם בשם יוסף, אתה תיתן לו את השק הזה, ואני ממש ממש אסיר תודה אליך, שעשית לי את החסד הזה. אתה מסכים? שמעון אדם טוב מטבעו, הוא אוהב לעשות טובות לחברים, הרים את השק, שק כבד. אומר, טוב, כבר קיבלתי על עצמי, מתחיל לטפס על ההר. 10 דקות, עולה, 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 הוא מתחיל להזיע. איזה חום, אי אפשר לנשום. מסתכל, עוד לא עשיתי 10% מהר, איך אני אעלה עוד 90% עכשיו? מכבר כואבות לי הרגליים, אגב, מתיישב על איזה סלע, ותופס אבנים, זורק, מגדף, מקלל, מתעצבן, למה אני כזה מטומטם? למה אני תמיד מתנדב? מה הייתי צריך את הכאב ראש הזה עכשיו? אוכל את הלב, מנסה לעלות עוד איזה 100 מטר, לגמרי מתייאש. מתיישב עכשיו על עוד איזה סלע, כמעט בוכה מעצבים. בינתיים כל הזמן הזה, זה ראובן ששלח אותו, משקיף עליו עם המשקפת, ומחייך. רואה איך מרגע לרגע הוא מלא, מתמלא בארס, כועס, מיואש, מתחרט על זה שהוא הסכים לעשות טובה.
שכבר עוד שנייה הוא עומד, איך אומרים, להרוג את עצמו, אשתו פתאום מתקשרת. איך אומרים, עיתוי הכי גרוע בעולם. שמעון, מה נשמע? או, רק לא את עכשיו. אני עכשיו עסוק, אז עזבי, עזבי אותי עכשיו, תתקשרי מחר. שמעון, זה דחוף. אמרתי לך, שקט, צורח, משתולל, אריה. ראובן כבר מתחיל להרגיש לו בנוח, עוד בגללו התפרק בית בישראל. זה לא היה התוכנית שלו. הוא הבין שכבר אנחנו במצב חירום, הוא מתקשר לשמעון. הוא רואה שזה ראובן, עכשיו הוא רוצה לחנוק אותו, כן? כן, מה? שמעון, סלח לי, אני ברח לי מהראש, שכחתי להגיד לך שהשק הזה שנתתי לך הוא מלא ביהלומים נדירות. יש שם מאות יהלומים גדולים וקטנים, כל מיני סוגים. כשאתה תגיע לראש ההר, זה יוסף שם, הוא לוקח כמה אבנים שהוא בוחר, איזה 5-10 מהם, וכל שאר המאות היהלומים שם, כולם נשארים בשבילך על השכר תרחה שהסכמת לעלות בחום הזה לראש ההר. אני מצטער, ברח לי מהראש, שכחתי להגיד לך. טק, ניתק. זה המעשה, זה המשל. עכשיו, מה קרה לשמעון הזה? לפני דקה הוא רצה כבר לחנוק את אשתו, ורצה לתקוע לעצמו כדור בראש, וכבר זורק ומשתולל ומגדף ומיואש מהחיים. קם כמו איילה. ככה, כמו אריה. הרים את השק, משקל נוצה. ומתחיל לשרוב. ככה, עולה שתי צעדים קדימה, שתיים אחורה, שלוש קדימה, הוא לא בלחץ, מרקד אל פסגת ההר. החום, אותו חום, עדיין 45 מעלות. המשקל של השק, אותו משקל. המרחק שנותר, אותו מרחק. מה השתנה? סוויץ' בתוך המוח עבר מאוף לאון. עד עכשיו הוא חשב, אני עושה זה בחינם. עכשיו הוא הבין שהוא מקבל שכר ענק על הפעולה הזאת. מרגע שהוא הבין שיש שכר ענק, גם הפעולה היא כבר לא קשה. כשאני הייתי ילד, היה לי דוד עליו השלום, איש מאוד טוב, ענב. אז הוא לא היה עדיין שומר שבת. ברוך השם, בסוף ימיו הוא התחיל לשמור שבת. היה לי הזכות לחזק את כל המשפחה שלו. והוא, כשאני הייתי ילד, הוא פתח לעצמו מסעדה ענקית. והוא ואחיו, שותפים. והיו מכינים שם בצקים, אתה יודע, לוקחים בצק, שם בצק תופח, אז אתה מתלכלך מהבצק. לא עבודה נקייה, לעבוד כמו מאפייה כזאת. כשאני הייתי ילד, הייתי הולך לבקר אצלם בחופש, והייתי רואה את כל הערבים שם עובדים, והדוד שלי, שהוא היה אדם עשיר, היה לו כמה נכסים, עובד יחד עם הערבים, עם סינור, כל הידיים שלו מוחלכות בכמח. אז אני, בתמימותי, בתור ילד, שאלתי את אבא שלי, אבא, למה הדוד עובד כמו הפועלים הערבים? הם פועלים שלו, לא? הוא הבעל הבית, למה הוא גם עובד כמו ערבי פה? אז אבא שלי בחוכמתו מה אמר לי? אומר לי, אבל אתה רואה איך הוא מחייך ושמח כל הזמן? ותראה את הערבים איך הם פרצוף תשעה באב כולם. אתה יודע למה? כי הם עובדים של 100 שקל ליום, נגמר היום, חוזרים לכפר. והוא כל שנייה שהקופה נפתחת, טרם, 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 הוא כל היום רוקד. למה? הכיס מתמלא מרגע לרגע. לכן הוא נהנה להתלכלך מהבצק. אבל הם סובלים, אף על פי שזה בדיוק אותה פעולה. כי הם עובדים כמעט בחינם, בשביל משכורת זעומה, והוא עובד בשביל מיליונים. מוסר השכל החיים. שיש רווח, הכל קלי קלות. וזה מה שכתוב בתורה. כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה אני כבר מבקש ממכם? מה אתם עושים בגדיל? מה אתם מתלוננים כל הזמן? בסך הכל, מה אני מבקש ממכם? כי מה השם אלוקיך שואל מעמך?
כי אם, מה זה כי אם? רק דבר אחד, כי אם להירא את השם הנורא והגדול והנכבד וכו'. רק שיהיה לך יראת שמיים. אם יהיה לך יראת שמיים, הכל כבר יסתדר. במקום אחר כתוב, לא בשמיים היא. לומר מי יעלה השמיימה ויביאנה לנו. ולא מעבר לים היא. לומר מי ילך מעבר לים ויביאנה אלינו. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. שומעים? כי קרוב אליך הדבר מאוד. זה לא בשמיים, זה לא מעבר לאוקיינוס, לא ביקשתי לך להרוג את עצמך חודשים בלב ים, לא אמרתי לך לעלות לשמיים כדי להביא את התורה, התורה היא לידך בהישג יד, כי קרוב אליך הדבר מאוד. אבל שימו לב ללשון, בפיך ובלבבך לעשותו. מסבירה התורה שבעל פה, אמרתי לכם, בלי תורה שבעל פה אתה לא מבין כלום מהתורה. מה זה בפיך מצוות שתלויות בפה? לימוד תורה, תפילה, כל מיני דברים טובים שאדם עושה בפיו. ובלבבך מצוות שתלויות בלב, אמונה, ביטחון בהשם, שמחה, זה מצוות שתלויות בלב. ייחוד השם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לאהוב את השם, להירא את השם, זה מצוות שתלויות בלב. יש הרבה מצוות כאלה בתורה. לעשותו מצוות שעושים בידיים, לולב, תפילין, תלית. זאת אומרת, בפסוק הזה יש לך את כל התורה. כל התורה יש לך. כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך, משמע במחשבה, בפיך ובלבבך לעשותו. את כל התורה חיסיתי לך בשלוש מילים. פיך, לבבך ועשייה. במקום אחר כתוב, גם כן, לגבי שמירת המצוות, שכל התענוגות של כל האנשים בכל כדור הארץ, מבריאת העולם ועד סופו, כמה אנשים שם בעולם, אתם יודעים? קרוב לשמונה מיליארד איש. קרוב לשמונה מיליארד. אם עכשיו ניקח את כל השמונה מיליארד איש ונגיד לכל אחד ואחד מהם, מהיום שנולדת, מה היו כל התענוגות שהיו לך בחיים? תפרט. מה האנשים היו אומרים? ספורט, כדורגל, כדורסל, בחורות, תכשיטים, טיולים, שחייה, בגדים יפים, אוכל טעים, שרירים, בריאות, בדיחות, מוזיקה, מה עוד יש? שכחתי משהו? סרטים? מה? לא שומע. בית, בית, בסדר. יש בית ויש בית, אתה יודע. לא כל בית זה תענוג. אבל נגיד גם בתים, אחוזות, בתים, גני שעשועים, טיולים לספארי, כל אדם והתענוגות שלו. כללתי פחות או יותר את הכל. כמה החיים ממוצעים של אדם? ימי שנותנו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. זאת אומרת, הממוצע זה 70 שנה. נכון שהיום הממוצע זה 84 שנים לגבר. למה? בזכות החיסונים. לא, לא, תירגעו, תירגעו. למה? עולם הרפואה השתפר, יש כל מיני דברים, אנטיביוטיקה, דברים שלא היו פעם, פעם אנשים היו מתים בזיהום קטן. היום יש הרבה בתי חולים, ציוד, דברים, מחיים אנשים, מכות חשמל, דברים שלא היו פעם. אפילו סרטן, יש כימו, 15% מחולי הסרטן מחלימים בזכות זה, אף על פי שזה לא כזאת תרופה טובה, מציאות זה מציל מיליוני אנשים. לא כולם מתים הרי מכל מי שמקבל סרטן, חלק יוצאים מזה. זאת אומרת, יש רפואה יותר מתקדמת היום. טוב, קח את כל התענוגות של כל השמונה מיליארד איש של הדור הזה,
והחמישה מיליארד של הדור הקודם, והשני מיליארד של הדור הקודם, והחמש מאות מיליון של הדור הקודם, והמאה מיליון של הדור הקודם, והחמישה מיליון של הדור הקודם, חבר את כולם, מאדם הראשון ועד היום, תגיד מעל 10 מיליארד. אנשים חיו פה, כפול 70 שנה, זה 700 מיליארד שנים. 700 מיליארד שנים. כפול כמות התענוגות, כסף, ספורט, נשים, טיולים, כל מה שמנינו, גם כן איזה 30-40 דברים. אז יש לך פה 700 מיליארד, כפול 20-30 דברים, כפול כל מה שרק אפשר מתחילת החיים ועד סופו. זה הר ענק של עונג, נכון? כולם ביחד. הר ענק, ענק, ענק. וואו, איזה עונג. תראה איזה הר. מי לא היה רוצה כזה הר עכשיו שיכנס לו לחשבון? שיש לך עכשיו את כל התענוגות האלה להתחיל ליהנות מהן. אלפי שנים לא היית גומר את כל הקופה הזאת. מסכימים או לא? אומרת התורה, כל זה לא ישווה לשעה אחת של העונג של הנשמה בעולם הבא. שעה אחת, מה שיהיה לשומר שבת, ליהודי פה שבא ללמוד תורה, לבן אדם שישר בעסקים, בן אדם שמתפלל ומתלבש כמו בן אדם, לא כמו ליצן, אוכל כשר, מאמין בבורא עולם, מעריך אותו, מוקיר לו טובה, עושה חסדים לאנשים, מארגן כל מיני זיכוי הרבים, אישה שהיא צנועה ועושה את כל הדברים האלה שמניתי. כל אחד כזה, שעה אחת של העונג בגן עדן, בעולם הבא, כבר הוא יותר מכל מה שאמרנו ביחד. איפה זה כתוב? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. כל מה שקרה עונג בכדור הארץ מבריאתו ועד סופו, לא שווה לשעה אחת. מה זה קורת רוח? קורה מלשון מקרה, מה שיקרה לרוח שלך בעולם הבא, הרוח לנשמה, מה שיקרה לרוח שלך בשעה אחת בעולם הבא, גדול מכל חיי העולם הזה. שמעתם? מי רוצה לוותר על כזה דבר בשביל סיגריה בשבת? בשביל לנסוע לפארק? בשביל לשחק על המחשב קצת, לקרוא חדשות על בנט הליצן וליברמן הקייג'בי והטיפש השלישי והראש קש הרביעי ומפקד המחבלים, השותף שלהם? על זה אתה רוצה להפסיד את חיי הנצח? מה זה חדשות? אין עוגמת נפש יותר גדולה מלראות את הליצנים האלה בפרצוף כל מהבוקר עד הלילה. אוכרי ישראל, נוכלים, שקרנים, רמאים, רשעים, שונאי השם, אוכרי תורה, אויבים של ישיבות ושל קדושה, ועוד יש להם ביניהם כאלה חוצפנים, שמים עוד איזה מטבע על הראש בגודל של שקל. מזל שהם מצאו משהו כזה קטן. שומעים? אני פעם הכרתי בן של איזה זמר גדול, חזן, שאמרו לי שהוא בן של ההוא היה דתי, חזן דתי, שר שירי דת. ראיתי את הבן שלו בניו יורק, היה לו אפרו יותר גדול מהריבוע הזה, הראש שלו היה. אתם רואים את הריבוע של הפלורסנט? ככה טלטלים היה לו, איזה רעמה, כמו של העריות בספארי, ראש כזה גדול. בלב של אני כל הזמן אומר, מה, הוא בכלל לא דתי, אבא שלו דתי, אבל הוא חילוני זה. בסוף אחרי תקופה, אמרתי לאחד שהוא היה בא למסעדה, איפה שהייתי רואה את הבחור הזה, אמרתי לו, תראה, הוא אבא שלו חזן של עדה שלמה, וזה, תראה איך אותו, אפילו כיפה אין לו. אומר לו, לא, יש לו כיפה. אמרתי לו, איפה? הוא קובר אותה בתוך השערות. כשראיתי אותו פעם, אמר, תגיד, יש לך כיפה? אומר, כן, איפה? פותח לי ככה את הרעמה, כיפה כמו של בנט, תקועה בפנים. זה רוצה עולם הבא, נו, אחד כזה. אנשים חיים בדמיונות.
רבותיי, בואו נתקדם. אדם, יש כאלה יושבים כל היום לומדים תורה, לא רוצים לפספס דקה רווח. חבל, מעוות לא יוכל לתקון. עבר זמנו, בטל קורבנו. יש כאלה עובדים, נהג מונית, נהג אוטובוס. אם מציעים לך עכשיו שתי סוגי עבודה, להיות סוכן מחירות בחנות, סוכן מחירות בחנות בגדים, חנות תכשיטים, לא משנה, חנות נעליים, או להיות נהג מונית או נהג אוטובוס, מה עדיף? אדם ירא שמיים, מה עדיף לו? להיות נהג מונית או להיות סוכן מחירות? למה נהג מונית? אפשר להיות סוכן, סוכן מחירות לא רמאי, יש כאלה שלא מרמים. גם נהגי מוניות מרמים, בא להם תייר מאמריקה, רוצה מהשדה תעופה, מלוד להגיע לירושלים, לוקחים אותם דרך חולון. יפה מאוד, עמוס פיקח, הבין עניין. כיוון שאתה בחנות בגדים, אין לך זמן ללמוד בזמן שאתה עובד תורה. איך תלמד? אתה עם לקוחות כל רגע. אבל כשאתה נוסע במונית, אתה מכניס USB, 32 גיגה בייט, 1,000 שעות דרשות ערב מזרחי, 1,000 שעות דרשות ערב זמיר, 1,000 שעות ערב מוצב, וכן על זה הדרך. אתה יכול בתקופה של שנה ללמוד לא פחות מבחור ישיבה. יש גם שיעורי גמרא, דף יומי, מסבירים לך גם את כל הגמרא. אתה יושב, שניים אוחזים בתלית, הדעה הזאת והדעה הזאת, ולמה זה אמר ככה. שעה שלמה נסעת במונית, הרווחת 60,000 מצוות על הדרך. תעבוד בסופרמרקט או בחנות, הרווחת 30 שח לשעה. לא רק זה גם, אדם שנגיד הוא נהג אוטובוס, וחוץ מזה שהוא שומע תורה וכו', הוא יכול לכוון גם שהוא עסוק בחסד מהתורה. אם הוא מכוון, אני נוהג באוטובוס כדי להרוויח 50 שקל לשעה ותו לא, זה מה שהוא מקבל. אבל אם הוא מכוון, אני לא באתי לפה בשביל 50 שקל. אני עושה השתדלות לפרנסה ואני משרת את הציבור. חסד דאורייתא. כל דקה ודקה נכנס לו לחשבון מצוות חסד מהתורה. על אותה עבודה. בדיוק על אותה עבודה. שמעתם או לא? פועל, מניח צינורות, אינסטלטור, סולל כבישים, כל מיני דברים כאלה. חשמלאי, בזמן שהוא עובד, יכוון. אני עושה חסד לזולת. זה כוונתי. זה עיקר כוונתי. מרוויח הרבה. הרבה מאוד אפילו. רק בזה שיש לו קצת מחשבה על המעשים שהוא עושה. כתוב רבותיי, יש מצווה שהיא חסד של אמת. מי יודע מה היא? איזה מצווה היא חסד של אמת? לקבור את המת, נכון? קבורת המת, או לבוא ללוויה. ארוך אתה, אדוני, אלוהים, מלך העולם שלך, כל מיני דברים. אם אתה נותן למישהו עכשיו טרמפ הביתה, אם אתה נותן למישהו טרמפ הביתה, זה לא חסד של אמת? אם אתה עוזר לנקות פה עכשיו את המקום אחרי הדרשה, זה לא חסד של אמת? אם הבאת קצת עוגות וממתקים לאנשים או שתייה, והגשת שתייה, זה לא חסד של אמת? בשביל מה אתה עושה? זה בשביל כסף? לא, אתה לא מקבל על זה כסף. אלא רבותיי, שימו לב, הפסיכולוגיה של האדם היא מאוד מאוד עמוקה ומחושבת. ברגע שאתה עושה טובה למישהו, בתת מודע שלך, אתה תמיד חושב, יבוא יום והוא יחזיר לי. הוא סוכן מחירות, יום אחד אני אצטרך לקנות משהו, אני אלך אליו. הוא חשמלאי, אם יהיה לי פעם בעיה, הוא יבוא, יסדר לי בחצי מחיר. הוא נהג מונית, אם אני אצטרך עכשיו איזה נסיעה לשדה תעופה, אני אקרא לו, הוא כבר יוריד לי איזה 50 שקל מהמחיר. בתוך התת מודע שלך, שווה לעשות טובה לבן אדם הזה.
הוא עורך דין גדול, אולי פעם אחת אני אסתבך, אני אוכל להשתמש בו. הוא רופא, פעם אני אצטרך איזו הפנייה בלי תור, אני אתקשר אליו, הוא ייתן לי הפנייה. זאת אומרת, כל חסד שאתה עושה, אתה עושה חשבון, מה יצא לי מזה? אבל כשאתה הולך ללוויה עכשיו של מישהו שנפטר, מה יצא לך ממנו? זהו. במוצאי שבת, לא עלינו, לא עליכם, הייתה תאונה נוראית בניו יורק, לא יודע אם שמעתם על זה. חמש נשים חזרו מאיזה שבתון, פגע בהם איזה ספני שיקור. היה לו בקבוק אלכוהול, נוסע ושותה. וודקה בתוך האוטו. אחרי שגמר בקבוק, כבר לא יודע איפה הוא. פגע בהם בפגיעה נוראית. ילדה בת 15, דתייה, פרסייה, נהרגה במקום. והנהגת, שזה האימא של אחת הילדות, במצב קשה. והשאר נפגעו קצת יותר קל. הביאו את הגופה של הילדה הזאת לארץ. ב-12 בלילה בירושלים הייתה הלוויה. כמה אנשים אתם חושבים הופיעו? אני ראיתי בווידאו לפחות 500 איש בחדר הספדים. 12 בלילה. בהתראה קצרה. התראה קצרה. הלום בלילה, ב-12 בלילה, גם לא יודעים מתי הגופה תגיע, אתם יודעים, עד שמשחררים אותה מהשדה תרופה, זה סיפור מההפטרה הדבר הזה. אז כולם יושבים עכשיו בהמתנה, יהיה היום לוויה, זה ידחה לבוקר, לא יודעים. אמר הבן אדם, אחד הקרובי משפחה, אני מודה פה לכולם שהגיעו, זה לא מובן מאליו, כל כך הרבה אנשים באו. בן אדם לא יודע מה יהיה איתו עוד שנייה. עוד שנייה אתה לא יודע מה יהיה איתך. כמה אלפים רבים נפטרו מקורונה, כמה התאבדו בשנה שעברה. אתם יודעים כמה התאבדויות היו פה השנה שעברה? נורא והיום, אתה לא יודע מה יהיה איתך. חסד עם הנפטר זה חסד של אמת, מכיוון שהנפטר כבר לא יכול להחזיר לך. הוא לא יכול להחזיר לך. כיוון שהוא לא יכול להחזיר לך, אז אתה עכשיו בא ובאמת ועושה את זה לשם שמיים. אותו דבר באוכל. כל הסעודות במשך השבוע, אף אחת מהם לא לשם שמיים. חוץ מ... איזה סעודה היא לשם שמיים? איזה מהם? בקיץ, איזה סעודה היא לשם שמיים? מלה ומלכה. רק גמרת ב-8 בערב סעודה שלישית, 9 ומשהו, אתה צריך עוד פעם לשבת לאכול. קשה מאוד. אתה לא מעוניין לשבת לאכול. סעודה רביעית, מצווה. בחורף, סעודה שלישית. רק ב-1:30-2 גמרת את החמין ובילעת את כל הסלטים שבשכונה. עוד פעם, רק לא הצלחת שעה ללמוד, כבר סעודה שלישית. מנחה וסעודה. קשה מאוד לאכול. אבל אלה הסעודות היחידות שהן לשם שמיים. שאתה לא אוכל בגלל תאווה. כל האכילות האחרות זה הכל בגלל הטעם. מי שמכם יכחיש אותי, אני קורא אותו עכשיו לגזרים. בואו נראה מי אמיץ. שיגיד שהוא אוכל לא בשביל התענוג. אז תגידו לי, מה, אני לא נהיה רעב? אני רעב כל יום, אני אוכל בגלל שאני רעב. גם אני אוכל שאני רעב. אם אני מפוצץ, אני לא אוכל. זה סבל, זה אכילה גסה. אבל יש לאכול ויש לאכול. למשל, אתה יכול לאכול לחם קצת גבינה ומלפפון. אין בזה לא טעם ולא ריח. לחם עם קצת ריבה, ביג דיל. חביתה לחם, אני יודע מה, בתוך פרוסה. דברים תפלים. לא, מי יודע מה. או פיצה מיוחדת מהחנות הזאת. פסטרמי הכי יקר. אני יודע מה, סלטים כאלה וכאלה, ועושה את הכל, טוסטים, וככה, ותבלינים. שעה הוא עובד על הסנדוויץ' הזה. רגע, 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 את הלימונים שכחנו. אז למה הוא אוכל? בגלל שהוא רעב או בגלל התענוגות? ודאי, מה. אתם יודעים מה היה אוכל הרב בן ציון אבא שאול במשך שנים בישיבה? לחם יבש. היה תובל אותו בקפה של הבוקר, נשאר חצי כוס,
מרוב שהוא הקשה, אפשר היה לנגוס בו. היה טובל אותו בקפה, הלחם היה ירח, מכניס אותו, זה נכנס לבטן. פעם בכמה זמן היה מפתיע עם עגבנייה גם. כנראה קפץ עליו היצר הרע. מה, כל יום לחם עם קפה? אולי כנראה ראש חודש, הוא גם הביא עגבנייה. יש שני סוגי אנשים, יש כאלה חיים בשביל לאכול, ויש כאלה אוכלים בשביל לחיות. אתה צריך להסתכל על עצמך במראה ולשאול איזה מהם זה אני. האם אני אוכל רק כדי להיות בריא, ולא להשמין יותר מדי, ולא להתעייף יותר מדי, כי זה גם מעייף, אכילה רבה. זה מעייף אותך, אתה לא יכול ללמוד. בישיבות ארוחת צהריים מגישים מאוד מאוד קלה, ויש הרבה שמדלגים עליה. אוכלים בוקר טוב, בבוקר אוכלים סעודה טובה, פת שחרי, בלילה לקראת סוף הלימודים אוכלים איזה עוף או משהו. במילא אתה כבר עייף, אתה הולך לישון. אם אתה אוכל הרבה, תאכל עכשיו איזה שני סטייקים בשר, אתה נרדם. כמו בשבת, לא סתם כתוב, האוכל חמין בשבת חייב מיטה. איפה זה כתוב, מי יודע? איזה גמרא? איזה גמרא? האוכל חמין בשבת חייב מיטה. הוא אומר מסכת ביצה, הוא אומר מסכת שבת. אלה ואלה אינם צודקים. זה לא כתוב בגמרא, זה בדיחה שלי. האוכל חמין בשבת חייב מיטה, מוות. לא, חייב מיטה בטט. מיטה. ככה צריכים להגיד, מיטה. יעני, איך שגמרת חמין, נרדם. אני פעם, בבית הקודם שלי, היה לנו שולחן ארוך, ובצד היה ספה של שלוש. ואשתי ואני כל הזמן היינו צוחקים, כל שבת חוזר על עצמו. באים כולם, כל הבחורים, בחורי ישיבה, אורחים, אוכלים, נהנים מכל המטעמים, כל אחד מתפוצץ כבר, יוצא לו כבר חומוס מהאוזניים. איך שהם סיימו את הארוחה, דברי תורה וזה, הראשון דוחף את הכיסא אחורה, נופל על הספה. עוד שנייה, גם השני הצטרף. עוד דקה, גם השלישי הצטרף. עוד שנייה, גם הרביעי נדחף ביניהם. מקום לארבע יש בדוחק. עוד שתי דקות, כולם עם הראש ככה למעלה, נשענים על הספה. ככה נוחרים. כל שבת אותו סיפור. איך שהתמלאו, מתעייפים ונופלים על הספה ונרדמים. אני אשאל אתכם, תגידו, למה שאדם אוכל הוא נהיה עייף? מה קורה פה? מה הסיבה? מה, איזה איברים עובדים? הקיבה. אז למה אני נהיה עייף בעיניים? שורפות העיניים ואני נרדם. קיבה שתעבוד, מה אכפת לי? כל הדם שבגוף מוזעק לתיבה על ידי המוח, לקיבה. כי אין מספיק דם לפרק את כל האוכל. עכשיו יש פעילות יתר, כמו משמר הגבול. יש את הרכז המרכזי בעיר חולון. כל חולון על המסך שלו. שכונת זאת וזאת, שכונת זאת וזאת, כמו שהיה בלוד. עם הפרעות של הישמעאלים. עכשיו הוא מקבל שיחה מרחוב זה וזה, יש פה פיצוץ. רחוב זה וזה אוטו בוער, רחוב זה וזה יורים על אנשים. הוא צריך לנווט את המשטרה ואת החיילים שיש לו כך וכך לפי חומרת האירוע. אז פה רק מרביצים לאנשים סתירות, אבל שם יורים עליהם. לאיפה תשלח יותר שוטרים? למקום של העיריות, שאלה יקבלו סתירות. מה הבעיה? אדרבה, זה ישמח חצי מדינה פה. חצי מדינה ישמחו שהערבי נותן סתירה ליהודי. אתם לא בטוחים? תסתכלו איך הכנסת מחולקת. חצי ממנה שונא ישראל, שונא השם, שונא תורה, שונא ימנים, שונא הכל. אוהבים מחבלים, אוהבים מצעדי תועבה, כל מה שהשם שונא הם תומכים. יאיר לפיד, 18 מנדטים, כמה זה מנדט? כמה אלפים של אנשים זה מנדט בכנסת? קרוב ל-50 אלף.
אולי קצת פחות, אבל בואו נעגל. אז 18 כפול 50, כמה זה? 900 אלף אנשים שונאים את הקדוש ברוך הוא שנאת מוות. שונאים את התורה, שונאים את הרבנים, שונאים את מוסד הנישואים, אוהבים את כל הרע שבעולם. הצביעו לתמי הזה לפיד. חומץ בן חומץ. ליברמן, נאצי שקורא לעצמו יהודי. שם יהודי יש לו, אבל התנהגות יש לו של אס-אס. במילים שיוצא לו מהפה. כמה מצביעים לו? 7 מנדטים. 350 אלף שרובם מזרע עמלק, בכלל לא יהודים, שהביאו מיליון כאלה פה לפה. אז כמה יש לנו כבר? 900 אלף ועוד 350, מיליון ורבע. מרץ כמה קיבלו? 7? עוד 350 אלף שונא השם. כמה יש לנו כבר? 1,600,000 אלף. מערך כמה קיבלו? 7? עוד 350 אלף שונא השם. כמה יש כבר? 1,950,000. בנט וחבריו, שיצאו הבוגדים הכי גדולים בהיסטוריה של עם ישראל, כמה קיבלו? 6. כמה זה? 300,000. אבל זה אי אפשר לכלול אותם עם הרשעים. הם פשוט תמימים. האמינו לליצן הזה שהוא באמת ימני. הם לא שמחים ממה שהם רואים, זה בטוח. אז אני לא מכניס אותם במניין. יש לנו 1,950,000. גדעון סער. כמה הצביעו לו? חייב להיות 4, פחות מזה אתה לא יכול להיכנס. 4 הוא קיבל, נכון? יותר? 5? עוד 250,000. אז יש לנו כבר 2.2 מיליון. גנץ. כמה קיבל גנץ? 8 או 7? 8 אומר. המלומד אומר 8. כמה זה? עוד 400,000. כמה כבר יש? 2.6 מיליון שונאי דת במדינה מוצרים. תחבר אליהם 4 של המחבלים, עוד 200,000. ואת אלה של טיבי זה עוד 300,000. כמה זה? עוד 500,000. 3.1 מיליון עוינים. עוינים ששונאים את השם ותורתו ואת החרדים. 3.1 מיליון. כמה כבר אזרחים יש במדינה הזאת? תוריד את כל הילדים. כמה מבוגרים יש בעלי זכות הצבעה? זה יותר מחצי. אז איפה יש גלות? באמריקה או פה? אנשים אומרים לי, למה אתה חי בגלות? הגלות זה פה. פה יש גלות. פה יש יוונים שכבשו את הארץ, שונאי השם, ומורידים גזרות על התורה. אין, באמריקה אין גזרות על התורה. אף גוי לא עושה גזרות נגד הדת. אם איזה גוי ירביץ ליהודי, משטרה עוצרת אותו והוא מסתבך בגדול. הנה, אחד יהיה מעל איזה חבדניק עכשיו שהוא ירצח אותו. עומדים לתת לו מעל 10 שנים מעשר, רק על איומים, דיבורים, בלי פעולה. עכשיו הוא במשפט. גוי, פה הוא היה מקבל פרס, צלש, שהוא יהיה מעל החבדניק. השופט היה אומר לו, אתה הגיבור שלי. היום מאשימים את החבדניק. כן, החבדניק היה מקבל עזרה, למה הצבנת אותו? לא ראיתם מה עשו לכמה חבדניקים שבאו להניח תפילין? ראיתם או לא ראיתם? מה אתה שוטף לילדים את המוח? מה אתה מניח פה תפילין בשדה תעופה לידי? זה מפריע לי. בקיצור רבותיי, זה מה שהגמרא אמרה, לפני ביאת משיח ככה בדיוק יהיה. ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. ככה כתוב. באחרית הימים, לקראת הסוף, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. אבל שיבוא המשיח, מה יקרה איתם? תזכרו את מה שאני אומר לכם. אני לא נביא ולא בן נביא, אני רק אומר לכם מה כתוב בנבואות. תתכוננו. קודם כל אני ממליץ לכל אחד מכם לחזור חזק מאוד בתשובה. להתחרט, להתבייש, לבקש סליחה מהשם, להפסיק לחלל שבת, להניח תפילין, לבוא לבית כנסת, להתפלל במניין, להקפיד מאוד מה אתה אוכל בכשרות, לקרוא תהילים, להיות ישר, לתת צדקות, להכניס את הילדים שלכם בחינוך תורני. כדאי לכם מאוד. למה?
כי עוד מעט יבוא המשיח, ואנחנו מאוד קרובים, כי כל הסימנים שהגמרא נתנה, שהם נגד כל השכל, כולם התקיימו בחמישים שנה האחרונות. לפני חמישים שנה אף אחד מהם לא התקיים. עכשיו כל התנאים שהגמרא אמרה אז, שמי חלם שיהיו כאלה דברים אי פעם, כולם התקיימו. והגמרא והזוהר מה אמרו? שבאחרית הימים, הישמעאלים, האכזריים, ישלטו בארץ 9 חודשים. כמה זמן יושבים הישמעאלים, האחים המוסלמים, שונאי ישראל, שמייחלים לשחוט את כולנו, והם לא מחביאים את זה גם. כמה כבר הם שולטים פה, יושבים פעם ראשונה בהיסטוריה, שהם נכנסו והם מנהלים פה את המדינה, קיבלו 53 מיליארד שקל, כולם מתחנפים אליהם, שהם בטעות לא יעזבו את הממשלה. כמה זמן הם השתלטו פה על הארץ? 6 חודשים? אז מה עוד נשאר? נכון, צודק, הרופאים וכל זה, אבל לא, שכתוב ישלטו, שכתוב ישלטו, לא כתוב, לא הכוונה שלטון פסיכולוגי, הכוונה שלטון ממש. עכשיו הם כבר יושבים בממשלה, זה לא צחוק, זה אף פעם לא היה מעולם. אתה פה מעל 70 שנה, הם בעצמם לא הסכימו לשבת בממשלה, אף פעם הם לא הסכימו, גם אם היו מתחננים הם לא היו מסכימים, זה היה נגד האידיאולוגיה שלהם. גם הם מסתכלים בזה כהקרבה גדולה, לשבת עם הציונים הרשעים באותו ממשלה. אבל בשביל 53 מיליארד שקל, שכחו את האידיאולוגיה האסלאמית שלהם לעת עתה. למה לא? אם יש לנו כאלה מטומטמים שמוכנים לתת לנו את כל הכסף שלהם, אז למה לא? הקטע המצחיק, או יותר נכון העצוב, שהם פחות גרועים מהשמאלנים, חד משמעית. שהשמאלנים רוצים לשחוט את החרדים ולעריב אותם ולהמלל את הילדים שלהם, והם אכזרים בלי שום גרם של מצפון, ואלה הרוצחים המוסלמים אמרו אנחנו רוצים לתרום 100 מיליון שקל לחרדים. שמעתם את זה לפני חודש או לא? מי שמע את זה? שירים את היד. הנה יש פה 2-3. הם הרוצחים שאומרים אנחנו לא ננוח שלא נשחט את כולכם, ובדרשות שלהם בערבים מטבח אל יהוד, הם אומרים זה לא פייר מה שקורה פה, מהכסף שקיבלנו אנחנו רוצים לתרום לחרדים 100 מיליון שקל. שמעתם? אתם ראיתם מישהו עם הכיפלה הקטנות האלה, בנט וחבריו, גדעון סער וחבריו, כל האחרים, מישהו מהם הציע מהתקציב שלו לתת משהו לחרדים? רעל רצו לתת לחרדים. ואלה הרוצחים, מה רוצים לתת? 100 מיליון שקל לחרדים. הקדוש ברוך הוא מראה לך, חביבי, אני לוחץ פה על הכפתורים. אל תחפש היגיון. אל תחפש היגיון. בנט, שתתרברב 20 שנה, ביבי שמאלן. המחבלים פה יש להם פיקניק. יותר מדי מקלים איתם, מה זה עושים טובה שהורסים להם את הבית, שאנחנו גרש את כל המשפחה שלהם, שהם ירגישו שהם מפסידים. השבוע היה את ההצבעה, אם אפשר לגרש משפחות של מחבלים שלא מנעו את הפיגוע, מי הצביע נגד? בנט, כהנה, כל אלה עם הכיפלה שקוראים לעצמם ימנים, הצביעו נגד. נגד, בעד המחבלים הם הצביעו. מה אתם רואים מפה? אם יש לכם ביטחון בבני אדם, תשכחו מהשטות הזאת. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו, ישוב לאדמתו. כתוב, מי שבוטח בבני אדם, מה הוא? ארור. ארור אשר יפתח באדם. אבל מי שבוטח בהשם, זה כבר עולם אחר, רבותיי. אני אקרא לכם פה קטע מהפרשה שמגיעה השבת, והיחי יעקב בארץ מצרים. מעניין, כל מקום בתורה שמישהו מרכזי נפטר, קוראים לפרשה חיים. חיי שרה, היא נפטרה בפרשה הזאת. יעקב נפטר בפרשה הזאת, אז למה קוראים לזה והיחי? אלא כל צדיק שנפטר, מתחילים החיים האמיתיים שלו. איפה זה כתוב בתורה? מי יכול להביא לי פסוק? פסוק.
שני פסוקים. מי שמביא לי מקבל 500 דולר מתנה עכשיו. עכשיו במקום, הנה הכסף. הנה מוכן, לא להרים. מי שיגיד לי את שני הפסוקים ואיך הם מוכיחים שהחיים האמיתיים מתחילים בעולם הבא, זכה ב-500 דולר. אני נותן לכם 30 שניות. נו? זה אותו פסוק. רבי יגיד לי נעשה חסך. יגיד לי נעשה חסך. אז מה, אני צריך אותך? אני לא צריך שותפים. אני אגיד בעצמי. נו, נו. אחד צדקת. יש לכם 10 שניות. כן, בבקשה. זה גמרא, אני שאלתי איפה זה כתוב בתורה. פסוקים בתורה. זה בנביא יחזקאל כתוב. חיו יחיה. בקיצור, איך אומרים? ניצלתי. תשמעו טוב. תשמעו טוב, עשיתי קטע כזה ואכלתי אותה לפני שבועיים, שלוש. עם הבת שלי, של המוח של מחשב זאת. יש איזה אחד שלפני איזה שלוש, ארבע שנים בא אליי לשבת. והתארח, אחרי זה עברו כמעט 4 שנים, יום אחד הוא אומר לי, תשמע, אני הקלטתי כמה שירים, שירים מפורסמים, מזרחיים, שולח לי אותם בוואטסאפ, עם תזמורת וזה, נשמע לגמרי שונה מאיזה שאיך שהוא מדבר. לגמרי, אין שום דמיון בין הקול שלו במוזיקה לבין השירים. אני אומר לבת שלי, אם תגלי מי זה הבחור ששר, $1,000 מתנה אני נותן לך. אני נותן לך 10 ניחושים. בניחוש התשיעי, היא פתאום אומרת לי מי זה. מאיפה הבאת את זה? 4 שנים עבר. בחיים אני לא הייתי יודע שזה הוא. אם הוא לא ידעתי שהוא שלח לי את זה, לא רואה בכלל שום קשר. כנראה שמגיע לך, השם מביא לך את התשובה, משמיים. אין הסבר אחר. טוב, ברוך השם. אז בואו אני אגיד לכם את התשובה. אתה רואה? דולרים נופלים. בקיצור, כנראה שלא הגיע לכם להרוויח הלילה סכום יפה, אבל, רגע, אני אגיד לכם איפה זה כתוב. קודם כל, כמו שאמר היהודי, כי מנסה השם אתכם, למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, התשמור מצוותיי אם לא, להטיבך באחריתך. שיגיע הסוף שלך, יתחיל הטוב. זה מקור אחד. מקור שני, מבלעם, הנביא של הגויים. בלעם בא לקלל, והקדוש ברוך הוא הכניס לו ברכה בפה. נבואה. דרך אגב, הנבואה הזאת, יש בה המון המון דברים שנוגעים לחיים שלנו. עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אז בלעם אומר שם, תמות נפשי מות ישרים. מי זה ישרים? עם ישראל ישורון. תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו. אני רוצה למות כמו שהיהודים מתים, ואני רוצה שהסוף שלי יהיה כמו הסוף של היהודים. מה זאת אומרת? יהודי וגוי אין להם את אותו סוף? זה מת מקורונה, זה מת מקורונה, זה מת מסרטן, זה מת מסרטן, זה מת מזקנה, זה מת מזקנה, זה מת מתאונה, זה מת מתאונה, זה מת מהתקף לב, זה מת מהתקף לב. כולם עוברים פחות או יותר את אותם סוגי מוות. האם אפשר לומר שיש מוות מסוים שיש אותו רק ליהודים או רק לגויים? מצאתם כזה דבר? יש הבדל בטבע בין יהודים לגויים? לא. אלא מה? זה נבואה בתורה. תמות נפשי מות ישרים, אני רוצה למות כיהודי. כדי שהסוף שלי יהיה כמו הסוף של היהודים. משמע הסוף של היהודים.
הוא דבר נפלא, הרבה יותר מהסוף של גויים. רק יש בעיה אחת, בלעם רצה למות כיהודי, ורצה ללכת איפה שהיהודים הולכים אחרי הפטירה, אבל לא רצה לחיות כיהודי. רצה קיצור דרך. אבל מה נעשה שבתורה כתוב, כי מנסה השם אתכם, אדם לעמל יולד, והי אחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם. הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם, אחרי 10 ניסיונות. רק אז הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם את החותמת. פה השלטון הרשע למדו מאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא לא נתן לאברהם ישר חותמת של כשר. עוד ניסיון ועוד ניסיון. בסוף מה הוא אמר לו? בעקדה. אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אותו דבר הממשלה פה. אתה רוצה עכשיו לטוס? בדיקת PCR. חיסונים. שני חיסונים. 14 יום לפחות מהחיסון השני. אם עברו 6 חודשים, חיסון שלישי. איך שאתה נוחת? עוד פעם PCR. אחרי 3 ימים, עוד פעם PCR. קיצור, כמה? כמה דברים? לא גומרים איתם. ככה היה עם אברהם. עוד ניסיון ועוד ניסיון. מה, לא מספיק? קפצתי לאש בשבילך. לא מספיק? זה לא ראה שאני ירא שמיים? נמרוד, מבזה את השם. אמרתי לו, אתה אפס, אתה כלום, יש קדוש ברוך הוא. זרק אותי לאש. נפלתי לאש למענך, זה לא מספיק? לא, לא מספיק. למה? לא מבין. אם אדם עכשיו באים אליו ואומרים לו, תשתחווה לפסל, אם לא, אנחנו יורים לך בראש. והוא אומר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ופיצצו לו את הראש. האם האדם הזה ירא שמיים? כן או לא? לא בטוח. יכול להיות שהוא היה מחלל שבת כל החיים. פתאום התעררה בו הנקודה היהודית. אני פעם אמרתי לזה אחד שמאלני, אתאיסט, שונא דת, אמרתי לו, אתה גוי, אתה לא יהודי. אני גוי? מה אתה מבלבל? אני יהודי. הסבא שלי מת בשואה. סבא שלך היה יהודי, אבל אתה גוי. מה פתאום? אני יהודי, אמא שלי יהודייה. אין כזה דבר, אתה גוי. אז הוא מתווכח בעצבים. אז אני אמרתי לו, תגיד לי מה יהודי בך, בוא נשמע. מה יהודי בך? אתה רק שונא את היהדות, אתה מתכחש אליה. אתה אוהב את שונא, אתה יווני, מה יהודי בך? אתה מתייוון. מתוך זה שאמרתי לו, אתה גוי, התעוררה בו הנקודה היהודית. אם לא זה, הוא היה גאה בזה שהוא גוי. פעם איזה אחד כופר בא בעיר לפני 200 שנה באשכנז, נותנים לו עלייה לתורה, הבר מצווה של הבן שלו. אז הוא אומר, ברכו את השם המבורך, ברוך אתה השם, נוקן מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם, נותן התורה. אז התחילו צחקוקים בבית הכנסת, כי זה כופר כזה, הוא לא מאמין בכלום, מה עכשיו אשר נתן לנו את תורתו? וחיי עולם נטע בתוכנו, זה אתה, מה, אתה אויב של התורה, אתה, מה אתה מברך בכלל? אז כולם צחקו, כאילו מה, זה איזה צביעות. אז הרב אמר להם, לא, אתם לא הבנתם אותו. אשר נתן לנו את תורתו, נכון? וחיי עולם נטע בתוכנו, זאת אומרת, מה הוא בעצם מתגאה אחד כזה? במה הוא מתגאה? שהשם נתן לנו את תורתו, ואני לא מקיים את תורתו. לא שאני עכשיו מתגאה בזה שאני רוצה לשמור את התורה. אין לו שום קשר לתורה. היה מעשה אחד כזה, רבותיי, באירופה. יום אחד מגיע אדם, דתי, דתי לוני, עם הבן שלו לבית הכנסת. הרב הראשי שם לא הכיר את הבן שלו. הייתה שם בעיר ישיבה אחת של כל הילדים, וכל הילדים היהודים למדו בישיבה. אף אחד לא שלח את הילדים שלו לבית ספר פאבליק של גויים. והרב מסתכל, אומר, מי זה הילד הזה? אומר, הבן שלי. אומר, מה הוא עושה פה, כאילו? מה? אומר, יש לו בר מצווה היום. הבאתי אותו שיעלה לתורה.
אז הרב שאל אותו, איפה הוא היה עד היום? אני לא מכיר את הפרצוף שלו מהישיבה. אומר, אני שלחתי אותו לפאבליק סקול שילמד. אומר, אתה שלחת את הילד שלך ללמוד אצל הגויים? מה? איך זה יכול להיות כזה דבר? איך עשית לנשמה שלו כזה נזק? אז מה הוא אומר? אני רוצה שיהיה דוקטור. אם הוא יהיה בבית ספר היהודי, מה הוא יהיה? יהיה רב? אני מעדיף שיהיה דוקטור. הרב אמר לו, לאבא שלו, שמו טוב. חלפו הרבה שנים מהסיפור הזה, יש פה בפתח תקווה איזה בן אדם, הוא מגיע לבית הכנסת עם איש זקן. בן כמה האיש הזקן הזה? בן 83. יושבים בקהל, הרב קורא לזקן הזה, לתת לו על יד שלישי, זה היה או יום שני או יום חמישי, מוציאים את התורה. הזקן עולה לתורה, בית כנסת אשכנזי. פתחו לו את התורה, מראים לו איפה קוראים, הזקן אמר, ברכו את השם המבורך, התחיל לבכות. פרץ בבכי. דמעות שלו נופלות עכשיו ככה, לא יכל לגמור את הברכה. אדוני, אתה בסדר? תנו לו, תביאו מים, שב. אדם זקן, התחיל לבכות. הרב של בית הכנסת בפתח תקווה, אומר לו, הכל בסדר איתך, אדוני, קרה משהו, עשינו לך משהו. לא, לא, זה לא קשור אליכם. אז מה קרה? נזכרתי בכללה שהרב קילל את אבא שלי. אומר לו, מה? איזה רב קילל את אבא שלך? אומר, בבר מצווה שלי, אבא שלי הביא אותי לבית הכנסת פעם ראשונה בחיים. והרב ראה שהוא לא מכיר אותי כי אני לומד בפאבליק סקול. אז הוא שאל את אבא שלי איפה אני לומד, כעס מאוד. הוא אמר לאבא שלי, אם מחר בבוקר אתה לא מעביר את הילד שלך לישיבה, אל תתפלא שבפעם הבאה שהוא יראה את התורה, זה יהיה עוד 70 שנה. ככה הוא אמר לאבא שלי. ואבא שלי התעלם, ולקח אותי, החזיר אותי חזרה לפאבליק סקול. והיום, זה היום הולדת שלי, אני בן 83, בדיוק 70 שנה עברו, לא יום אחד יותר, לא יום אחד פחות, מהבר מצווה שלי, היום הולדת שלי, אני בן 83. הדברים שהרב אמר לאבא שלי, התקיימו 100%, לכן פרצתי בבכי. כל המתפללים פה בפתח תקווה קיבלו הלם. אז הרב של בית הכנסת אומר לו, אני עמום, מי זה היה הרב הזה? אתה זוכר את שמו? אומר, כן. אומר, מי? אומר, רבי חיים אויזר. כמו להגיד הגאון מבילנה. גדולי הרבנים לאורך כל הדורות. מוח כזה לא היה. הוא היה מוסר בשיעור 16 שיעורי גמרא באותו זמן, תוך שעה, ל-16 אנשים שונים. ככה, עובר לראשון, מסכת ברכות, מסכת קידושין, מסכת סנהדרין, מסכת שבת, מסכת בבא קמא, בבא מציע, מכות, ביצה, כל אחד סוגיה אחרת. אומר לו כמה קושיות, עובר לשני, עונה לו, מקשה לו, עונה לו, ככה במעגלים, ככה הוא היה, 16 שיעורים שונים באותה כיתה, תוך שעה. ועל הדרך, יש את הגבאי שנכנס עם שאלות, שואל שאלות בהלכה, והוא גם עונה לו. מוח כזה לא היה. הוא היה כותב בשני ידיים, בשתי שפות שונות באותו זמן. כאילו שני מוחות היה לו. לא יאומן. זה דבר שלא ראו כדוגמתו. רק עליו מספרים כאלה דברים, ועל הגאון מבילנה, ועל הרגת שובר. היו כמה כאלה. הרגת שובר, היה לו מוח, הוא היה אומר לך כמה עלים יש על העץ. היית עכשיו הולך ברחוב, כבוד הרב, כמה עלים יש על העץ הזה? 27,781 עלים. זה גם אני יכול לעשות. מי עכשיו ילך לספור? יומיים ייקח לספור. ימציא מספר. איך אפשר לבדוק? בשנייה, אם הוא דובר אמת או לא. מה אתם אומרים? נגיד שהוא זרק סתם מספר.
איך עכשיו אנחנו נתפוס אותו על חם? אתם חייבים לבוא לשיעורי גמרא דחוף, רבותיי. המוח פה חלוד, חייבים. איך? לוקחים כמה חופני עלים, טק, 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 הולכים בצד, סופרים. כמה הורדנו? 42 עלים. הוא לא יודע עכשיו. אומרים לו, עכשיו תגיד כמה יש. אם הוא אומר בדיוק את אותו מספר, פחות 42, יודעים שהוא יודע. לא חשבתם על זה, אה? בטח, איך תחשבו? אתם לא באים לשיעורי גמרא. אתם רואים משחקים של ביתר, זה מטמטם את השכל. האח הגדול, הפח הגדול, לא האח הגדול. אני לא יכול להבין שאנשים משלמים כסף לראות את הטמטום הזה. אם היית משלם לי $100 לשעה לראות את הטמטום הזה, לא הייתי מסכים. קודם כל זה משעמם, מה, לראות כמה טמבלים מדברים אחד עם השני, מה יש בזה? תרד לשכונה, בתחנה, אנשים גם מדברים, מה? בפארק. מה אתה צריך עכשיו לשלם כסף לראות את כל מיני שטויות של אנשים? מאלה היו איזה צדיקים, דברי תורה, איזה חוכמת חיים, לומדים מהם משהו. אחד יותר טמבל מהשני. מה, הם פתחו בחיים שלהם איזה דף גמרא, דף רמב"ם, מה הם יודעים? חוץ מלדבר על שטויות. אבל זה התרבות שנהייתה פה בארץ. כשאני הייתי ילד, לא גדלנו צדיקים. היינו את ספר גורדון, איזה בתי ספר היה פה. אבל דבר אחד היה שונה מהדור הזה. לא היה אצלנו מחשבים, לא היה אינטרנט, לא היה אייפון, לא היה את כל זה. מה כן היה? ספרייה. ספרים. ספרים. כל יום הייתי גומר ספר. חסם באחד. חסם בשתיים, חסם בשלוש, קופיקו, צ'יפופו, דנידין. לא, מה היה? אז ככה למדנו עברית. אני עכשיו אכתוב מיליון מילים, שגיאת כתיב אחת לא תהיה לי. ממה למדתי לכתוב? מהספרים. אם לא הייתי תולעת ספרים בתור ילד, מה היה לעשות? הולך, גומר בית ספר, נכנס לספרייה, מחזיר את השלוש ספרים שלקחתי השבוע, לוקח במקומם שלושה אחרים. מגיע הביתה, נכנס לחדר, שוכף ככה, מרביץ איזה 70-80 עמודים ונרדם. מה היה? גם בטלוויזיה לא היה כלום. טלוויזיה היה שחור לבן. ערוץ אחד, שתי דברים בשבוע היה. ימי רביעי היה סדרה דלס. 50 דקות. כל השבוע חיכינו לטמטום הזה. זה קבוצה של אילי נפט מטקסס. ובה היה ימי 50 משחק כדורסל של מכבי תל אביב. זה כל מה שהיה. ובמשך היום היה שכונת חיים. שכונת חיים. האנשים לא היו הולכים לבית ספר בשביל לראות שכונת חיים, עושים את עצמם חולים. אם היום יראו לנוער סדרה שכונת חיים, הם סוקלים אותך באבנים. מה אתה מראה לנו את השטויות האלה? טוב, לא היה כלום. לא היה. אז מה היה? היה ספרים, אבל איזה ספרים? ספרים של חסרי שכל. טמטום. אבל לפחות עברית למדנו. זה היתרון היחיד שיצא מהספרים האלה. אם היה לנו ספרים של רמב״ם, רמח"ל, ספרים ברומו של עולם, גאון מווילנה, רבי חיים מוולוז'ין, איפה היינו היום? היינו גודלים עם כאלה ספרים. עכשיו הבן שלי שולח לי תמונה, הוא שמע שאני אומר בדרשה שהרב הכי גדול בעולם בהשקפה היה הרב אביגדור מילר, ומי שקורא את הספרים שלו חייב שיהיה צדיק. שולח לי תמונה, הוא הלך הביא מהספרייה ספר הרב אביגדור מילר על העולם הבא. אז אשתי אומרת, הוא הביא את הספר הזה, הוא לא זז ממנו. שעה, שעתיים, חמש, עשר. אי אפשר להפסיק, איזה חוכמה, נשמות, מה קורה בעולם הבא. אם הנוער פה היה קורא כאלה ספרים, המצב של המדינה היה אחרת. כל ילד שני היה מסומם, כל ילד שני היה מקושקש בקעקועים וכל מיני קשקושים של אני לא יודע של מה. כל ילד שני היה מתלבש כמו הומלס, בגדים קרועים. איך קרה שכל המדינה לובשים ג'ינסים עם חורים ועוד משלמים על זה פי שלוש? השתלטו לכם על המוח.
השתלטו לאנשים פה על המוח. אף אחד לא חושב בעצמו, זה עדר, תגובת העדר. איזה סוטה ממציא אופנה וכולם אחריו. אני רק רוצה לסיים, התחלתי לדבר על יעקב, בוא רק את הקטע הזה לפחות נסיים. למה פרשה זו סתומה? פרשה סתומה היא לא מתחילה בהתחלת השורה, היא מתחילה באמצע השורה. למה? כיוון שנפטר יעקב, התחילו הצרות. הרי יעקב בא למצרים גיל 130. נשאר שם 17 שנה עד גיל 147. כשיעקב נפטר, בן כמה היה יוסף? מי יודע? בן כמה היה יעקב, בן כמה היה יוסף שיעקב נפטר? 53. אתה קרוב, 56, לא רע. 56, ויוסף באיזה גיל נפטר? 110. ואחרי שיוסף נפטר, 54 שנים אחרי שיעקב נפטר, עוד יוסף היה מלך של העולם. כל הכסף בעולם היה בחותמת שלו, בטבעת. הכל בשליטתו. מגיל 30 עד גיל 110, 80 שנה, יוסף הצדיק שלט בכל הכסף בכדור הארץ. זה לא היה בהיסטוריה כזה דבר. אחרי שהוא נפטר, מה כתוב? היה קום מלך חדש אשר לא ידע את יוסף. אז התחילו הצרות. אז התחילו הצרות. פעם אחת, החפץ חיים, רבי אברהם קלמנוביץ', הוא היה הרב של רקוב, והוא נסע פעם ביחד עם החפץ חיים לאספה בווילנה. והם היו צריכים לישון באותו חדר במלון, שתי מיטות. בלילה העיר החפץ חיים את הרב קלמנוביץ', באמצע השינה העיר אותו. אמר לו הרב של רקוב, האם אתה ישן? כיצד ניתן לישון בווילנה? איך אפשר להירדם פה? הוא שואל אותו. חפץ חיים, לפני 100 שנה זה היה. הלא מחללים כאן שבת. יש יהודים שהתחילו לחלל שבת פה, איך אתה נרדם? איך ייתכן שאתה נרדם? מה הוא אמר לו? איך אפשר לישון בווילנה? הלא מחללים כאן שבת, בעיר שלפני 100 שנה, זה היה לפני 100 שנה, והגאון מווילנה היה עוד 100 שנה קודם. בעיר שלפני 100 שנה חי כאן הגאון מווילנה, הקדוש באדם, גדול הרבנים. בעיר הזאת יהודים ירדו לשפל שהם מחללי שבת, ואתה מסוגל להירדם? תראו מי זה היה חפץ חיים. הלב שלו שרף לראות מחללי שבת. לא היה כמו היום, הכבישים מלאים, הילון, זה, כביש החוף, אלפי מכוניות בדקה. היה כמה בודדים. החפץ חיים ראה את הדם שישפך שם, בעוון חילול שבת. כבר באותו לילה הוא ראה מה הולך להיות פה הסוף של כולם. הוא לא יכל כבר להירדם. אומר היה הרבי מרקוב, אותו דבר ברגע שיעקב נפטר, נסתמו עיניהם של עם ישראל. המנהיג שלנו הלך, ראו. יעקב אבינו, שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, נגמרה תקופת האבות. נסתמו עיניהם. אתם מבינים רבותיי, איך אפשר להירדם במקום שיודעים שיש שם מחלל שבת? אם היה חפץ חיים חי היום, אם היה מגיע לפה לארץ, מגיע, עושה עלייה, רואה את הפרצוף של בנט הליצן וגדעון סער וכל שאר הרשעים, הוא היה משתגע. אלה שולטים פה במדינת היהודים, יושבים עם מחבלים, יושבים פה עם כל מיני סוטים ממצעדי התועבה, והשתלטו פה על המדינה וחותכים תקציבים לישיבות וסוגרים כל מה שרק אפשר בדת. איך הוא היה? הוא לא יכל גם לחיות, עזוב לו לישון. לא יכול עוד דקה להישאר בחיים. איי, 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 איי. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי בלוז.
בארץ כנען, מקום פה בארץ, נקרא לוז, ויברך אותי. למה יעקב צריך להגיד לוז אשר בארץ כנען? מה זה משנה איפה לוז? ואם זה היה במקום אחר? כך שבחו התגלה אליי, זהו. למה הוא צריך לוודא שהוא ידע שלוז זה בארץ כנען? אלא רבותיי, השכינה היא לא יוצאת מהארץ. היא שוכנת על האדם רק בתוך הארץ. אם היא שרתה על אדם בארץ ישראל קודם לכן, ואחר כך הוא יוצא משם, אז זה כבר המשך הנבואה, כי זה התחיל בארץ. אז השכינה כבר עליו. אבל שהוא בחוץ לארץ לבד, היא לא שוכנת עליו. ככה היה עם הנביא יחזקאל. כן? איך הוא התנבא? הרי הוא חי בעיראק. התחלת הנבואה שלו הייתה פה בארץ. איפה? חזון העצמות היבשות, כל השבטים של אפרים, הרגו אותם בדרך מאות אלפים. הוא אמר לו, תחיה את העצמות האלה, וכל העצמות האלה קמו לחיים רבותיי, כבר הייתה לנו תחיית המתים. ובקרוב תהיה עוד תחיית המתים. השאלה, מי מבינינו יזכה לראות את זה? זו השאלה. לכן התחלתי להגיד לכם רבותיי, לפי כל הסימונים, אנחנו רגעים לפני הסוף. כדאי לכם לקחת את עצמכם רציני בידיים, להפסיק עם השטויות, להפסיק עם המשחקי סרק, להפסיק עם הרמאות ועם הגזל וניבולי פה וגנבות וסרטים מתואבים וחילולי שבת וזרע לבטלה וכל מיני דברים נוראים שאנשים עושים, להפסיק עם זה. זהו, זה ריבונו של עולם, אני בידיך. חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מצטער, אני מתבייש, מתחרט. אם הייתי יכול, הייתי הולך אחורה, הייתי עושה הכל אחרת. אבל עכשיו כבר עשיתי. יהי רצון שלא אחטא עוד לפניך. לפני שאתה הולך לישון, קח את הסידור, תגיד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, על השם אלוקיכם אמת. איך שאתה מסיים את הקריאת שמע, תדבר עם בורא עולם בשפה שלך. אבינו שבשמיים, תעזור לי, אני בצרות, אין לי עבודה, אין לי פרנסה, אין לי שכל, הראש אטום, הזיכרון לא עובד, אני לא מוצא שידור, אני גרוש, אין לי ילדים שנים, יש לי ילד כזה ויש לי ככה, וכל אחד מהצרות שלו. צרות יש לכולם, זה בטוח. הדבר היחיד שאפשר לחתום עליו בוודאות, שאין אדם בעולם ללא צרות. אם יעקב היה לו כל כך הרבה צרות, שהשם כל כך אהב אותו, ויוסף ואחרים, אז מה אתה מצפה? את אשר יאהב השם, ייסרו. היסורים מחפרים על האבונות, רבותיי. זה מתנה, זה ניקיון, זה הנשמה. זה עדיף על גיהנום, זה בטוח. לכן אני אומר, רבותיי, כיוון שאנחנו יכולים אוטוטו לשמוע את שופרו של משיח, אבל כתוב בפסוק, ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. לשווה פשע ביעקב. שמי בא הגואל? אך ורק לצדיקים. לאלה שהפסיקו עם הפשעים. אף מחלל שבת לא יזכה לראות את פני משיח. לעולם לא יהיה כזה דבר. כי כמו שברור לך שרוצחים לא יראו את פני משיח, אנשים שהורגים אנשים, ואתה רואה בתורה שהעונש של מחלל שבת הרבה יותר גרוע מהעונש של רוצח, ועל רוצח לא כתוב עליו שהוא גוי, אבל מחלל שבת כתוב עליו שהוא גוי, ומחלל שבת יש לו קרת לנשמה, וברוצח לא כתוב קרת. עכשיו שאתה מבין כמה הקדוש ברוך הוא מתעב אותך, אתה מצפה לראות פני משיח, איפה אתה חי, באיזה דמיונות. לכן חייבים מיד להפסיק חלל שבת, קודם כל. קודם כל, כתוב ברמב״ם בהלכות תשובה פרק זין על החבב. תסתכלו ברמב״ם, הלכות תשובה, בחלק הראשון, חלק א'. אמש, לפני שחזרת בתשובה, היה סנוי, מתואר, סליחה, משוקץ, מרוחק ותועבה בעיני השם. שומעים? סנוי. כבוד הרב, השם לא שונא אף יהודי. ספיק עם השקרים האלה. יש לנו פסוקים מפורשים. יש לנו רמב״ם, גדול הפוסקים. מי יודע יותר טוב? הרב של עין חרוד או הרמב״ם?
הרב מהקיבוץ או הרמב״ם? הרב מחולון או הרמב״ם? למי נשמע? גדול הפוסקים, הלכה בשמיים כמותו, כל השולחן ארוך כמותו כמעט. אמש היה סנוי, משוקץ, מרוחק ותועבה. אתם יודעים מה זה תועבה? חתיכת צועה על הרצפה, זה מה שנקרא תועבה. והיום, אחרי שחזר בתשובה, הוא אהוב ורצוי ומקורב וידיד, ידיד השם ישכון לבטח, כתוב. ידיד? מה זה ידיד? מאיפה באה המילה ידיד? יד, י' ד', ויד של השני זה י' ד', לחיצת יד, י' וי', י' ד', י' ד', ידיד. מאיפה באה המילה ידידות? ידיד. לחיצת ידיים בשני אנשים, לחיצה רצינית, לא כמו אלה שנותנים לך ככה את היד רופף. זה אנשים כמו קרח, דג מלוח זה. יש כאלה אנשים, באים ללחוץ לי את היד, כך עושים. אתה מחזיק חתיכת קרש. יד כף אמיתי, יש כאלה מרוב שהם חמים עם שתי ידיים. ואם אתה מרוקאי, 17 חיבוקים. יש איזה אחד אצלנו בעיר, ספר. אם אתה בא להסתפר, רבע שעה טקס הנשיקות והחיבוקים. התספור את שתי דקות, נגמר. אבל וואלה, 70 נשיקות בשעה הוא נותן זה. כל קליין, איפה אתה? מרוב שכל כולו, אהבה. ויש כאלה קרח. אתמול הייתי באיזה מקום, היה שם איזה אחד, לא נגיד מאיזה עדה הוא, כדי לא להיקשר בלשון הרע. אמרתי לו, תן חיבוק. שאני למדתי טוב שפת גוף, אין ברירה, חייבים לדעת, זה חשוב מאוד, השפת גוף. אז הוא בא לחבק אותי, כל הגוף שלו הסתובב לצד. הוא חבק אותי עם המותן. היה שם איזה אחד, אמרתי לו, תראה, תראה, הוא לא מסוגל לחבק. כל הגוף שלו התעוות. תן לחיבוק אמיתי, עוד פעם התעוות. הוא לא שולט על זה, זה בא מהתת מודע. זה מהתת מודע. אם עכשיו אתה מדבר עם מישהו, ומתקרב אדם שלישי אליכם, רוצה להצטרף לשיחה. איך יודעים אם השניים אוהבים את הבן אדם שמתקרב או לא מעוניינים בו? בלי שהם יגידו מילה. אפילו הם לא הסתובבו להסתכל עליו. ראובן ושמעון מדברים פנים בפנים, איציק מגיע מצד ימין לכיוונם. ואתה האדם הרביעי שיושב שם ומביט במעשה. עכשיו אתה צריך להגיד אם השניים האלה אוהבים אותו או לא מעוניינים בו. איך תדע? פשוט מאוד. כל הפעולות שאדם עושה באות לו מעטת מודע. הוא לא מרגיש. אם הם אוהבים אותו, שניהם נפתחים עם הכתף לכיוון שלו, קצת פותחים פתח. ראובן, טיפה הכתף שלו נפתח. והוא, הכתף שלו נפתח, וזה שמגיע היה נתכנס בינינו. הם לא מרגישים את זה, אתה תראה להם את זה אחר כך בווידאו. אם הם לא רוצים אותו, שניהם מסובבים קצת הכתף קדימה, כאילו המוח, בזמן שאתה עסוק בשיחה, הוא כבר רואה שיש אדם נודניק מתקרב. אז כבר שניהם מסובבים את הכתף, כאילו עזוב אותנו, מה אתה עכשיו בא? להפריע. דברים מדהימים. איך בן אדם יושב בשיעור, תמיד אני אגיד לכם אם עוד דקה הוא קם או לא. כבר אני רואה שהוא מת ללכת. אני גם יכול להגיד לכם אם הוא רוצה ללכת בגלל שהוא עצבני, אם אני אמרתי מחלל שבת מות יומת, או בגלל שדיברתי על ההומואים, או בגלל שדיברתי על בנט הליצן, גם זה אני יכול להגיד לכם. גם שבן אדם ירים את היד באמצע הדרשה, ככה יעשה, אני אגיד לכם מה השאלה שלו גם. איך זה? שפת גוף. איך שאתה אומר משהו לבן אדם, אתה רואה לפעמים כל הגוף שלו מתעוות. או אם הוא רוצה לקום, אז הוא כבר יושב על קצה הכיסא, מתוח, עם הידיים כבר על הברכיים, מוכן לקום. אבל זה כבר רבע שעה ככה, אבל לא נעים לו לקום. לא רצו לקום בפרצוף של הרב. אבל הוא כבר מוכן ככה לקימה. לעומת זאת יש אחד כמוהו,
תראו איך הוא יושב ככה, מבסוט, נשען אחורה, רגוע, דבר עד הבוקר. אני איתך, אני נהנה מכל רגע. אז אתה רואה כבר, לפעמים המרצה טוב, הוא צריך לדעת לחוש את הקהל. אני פעם הייתי בסמינר עם אחד האנשים הכי גאונים שיש בכדור הארץ. פרופסור לפיזיקה גרעינית. לא בן אדם פשוט. אנחנו לא מתקרבים לאחוז מהחוכמה של ה-IQ שלו. אבל יבש כמו דג. דיברנו באיזה מקום ענק, כמו אוכל עולם אירועים. הוא מדבר ברמות הכי גבוהות, הקהל לא ברמה הזאת, אף אחד לא מבין מה הוא רוצה, אבל הוא לא חש את הקהל. כבר חצי מהקהל יצאו והוא ממשיך בדרשה. הוא לא חש את הקהל. אתה צריך לחוש את הקהל. אם אתה רואה שהנושא זה יותר מדי בשבילם, מיד תעבור למשהו אחר. שבור את הקרח. תן איזה בדיחה, להרגיע קצת, לשחרר קצת כימיקלים במוח. אבל זה צריכים ללמוד, צריכים שפת גוף, זה דבר מדהים. הדברים שאפשר ללמוד על האדם מהשפת גוף שלו זה עולם ומלואו. עולם ומלואו. איך בן אדם ידע אם הבחורה שהוא יוצא איתה לדייט הוא מוצא חן בעיניה או לא? הוא לא יכול לשאול אותה בדייט הראשון, נו, do you like me? זה לא נעים, לא צנוע, שני דתיים יתחילו לדבר עכשיו על רומנטיקה על הפגישה הראשונה. אז איך הוא ידע? איך? מה, לא למדתם? איך תדעו אתם? הזקנים כבר שכחו, הצעירים עוד לא למדו. פשוט מאוד. אם היא מרבה לחייך וכל הזמן סדר את השיער, והולכת 3-4 פעמים לשירותים בזמן הדייט, היא כבר דלוקה עליך. אתה מסודר. למה? כי היא, אתה רואה בשפת גוף שלה שהיא כל הזמן רוצה למצוא חן בעיניך. כל רגע מסדר את השיער, היא הולכת לשירותים בשביל מה? היא לא שותתה אפילו חצי כוס מים. מה היא צריכה 3 פעמים שירותים בשעה וחצי? היא לא הולכת לשירותים, היא הולכת לסדר את האיפור. את העניינים, שעוד יותר בטעות. איך אומרים? שאני לא אעשה פשלות פה. איך את יודעת אם הבחור מעוניין בך או לא? אם הוא משחק בטלפון בזמן הדייט, הוא לא מעוניין. אם הוא מעוניין, תאמיני לי, הוא כבר ישכח גם את הטלפון במסעדה. הראש שלו בעולם אחר כבר. יש דרכים לדעת. אבל זבו, זה לא קשור. לא, כל אחד צריך לדעת שפת גוף, זה אנשים שמתעסקים עם ציבור, זה טוב להם לדעת. אני רק רוצה לסיים, רבותיי, באמת, להיות רציניים, לא נשאר עוד הרבה זמן. חבל, חבל, אלה שקרובים למסורת, אלה ששומרים כמה מצוות ולא עדיין שומרים שבת, יאכלו אותה הכי הרבה מכולם. כי כשיבוא המשיח, אין מקבלים יותר בעלי תשובה, אין יותר בחירה, זהו. כל העולם רואה שהיהודים צדקו, התורה צדקה, הנה הגיע הגואל, הוא בא לציון גואל. כתוב רגלי מבשר, מי זה רגלי מבשר? המשיח, רגלי מבשר, הוא בא, עומד בירושלים, והגאולה מתחילה. אז עכשיו ודאי, כולם ירוצו להיות חרדים. גם מחמוד אבס יבוא. בנט התחבא מהבוש, בעצם אין לו בושות זה. אתם שומעים? אבל כולם ירצו להיגאל, אבל המשיח יבוא כל השמאלנים וכל הערב רב ויקבלו את ההלם של החיים שלהם. מה? החרדים החשוכים צדקו? באמת יש כזה דבר משיח? חשבנו שהם משוגעים, חשבנו שהם דומיינים, סתם, חיים בדמיונות, מה משיח עכשיו? מה, באמת יש כזה דבר? לא יקום ולא יהיה. אצל שמאלנים אין חופש הדיבור, אתם יודעים, רק שמאלנים יכולים לדבר, אף ימני אין לו רשות לדבר. אם אתה בכל זאת תרצה לדבר, הם עושים הפגנה. וגם אם למרות ההפגנה נכנסת, הם מתקשרים למשטרה ואומרים יש פצצה. יוונים לא עושים להם את זה, הם מתכנסים חופשי השמאלנים. אין ימנים שמפוצצים כנסים לשמאלנים, לא היה ולא יהיה. רק שמאלנים מפוצצים לחרדים ולימנים הכל, בכפייה. ובסוף הם אומרים חופש הביטוי, דמוקרטיה, איזה דמוקרטיה? איפה יש פה דמוקרטיה? גזרו פה לתימנים את הפאות בכוח, שלחו אותם לעבוד בשבת איך שהגיעו לפה. הפכו את כולם למחללי שבת. בתימן מעולם לא היה מחלל שבת אחד בהיסטוריה, עד היום. אחד.
לא היה אחד שחילל שבת על אדמת תימן. הגיעו לכאן כולם כמעט מי הוא מחלל שבת. בן גוריון וג'בונטינסקי וחברה וגולדה וכל אלה הציונים. כפו את הקומוניזם הארור שלהם שהביאו מרוסיה על כל המרוקאים והפרסים והעיראקים והתימנים שבאו לפה. והיום יש להם את החוצפה להגיד כפייה דתית. הרצחת וגם ירשת, רצחתם אותנו, אנסתם אותנו, שרפתם לנו את התורה, סילפתם לנו את השפה. העברית המחודשת, לקחתם מילים קדושות מהתורה ופירשתם אותם בכוונה הפוך, שאנשים ייקשלו. עשיתם את כל מה שאתם רק יכולים לעשות, גברים ונשים, כל מה שרק אפשר, חילולי שבת, שירה בציבור, הורה, קיבוצים, קומוניזם, תרבות של טולסטוי ושייקספיר והבגוריו וכל הזבל האנושי, כל הסוטים למיניהם, וכמובן לא רמב״ם ולא רמח"ל ולא גמרא, ועכשיו הם אומרים כפייה דתית, לא ניתן פה לכפייה דתית, שומעים? שהם יראו שהמשיח הגיע, זה כבר יהיה פצצה לפרצוף שלהם. אז מה הם יעשו? כתוב את זה בזוהר, רבותיי, אני לא ממציא לכם דברים. שום דבר פה לא מדעתי, אני אומר לכם דברים שהזוהר אמר, הכל קורה. הכל קורה. מה יקרה? הם מתכנסים כולם למלחמה במשיח. איך הם התכנסו כולם תוך שעה? פייסבוק, טוויטר, וואטסאפ גרופס, בעיה היום. הודעות עוברות תוך שנייה. במצרים הפכו את השלטון דרך וואטסאפ. מחר לבוא כולם בשתיים לכיכר תחריר. ככה מובארק נפל. באו עם איזה 2 מיליון שונאי מובארק וגנבו את השלטון. עצרו אותו, הלך לבית סוהר. אבל בסוף הוא יצא זכאי. למרות שהיה להם 100 האשמות נגדו. איך זה שהוא יצא זכאי? ברכה של הרב עובדיה יוסף בירך אותו. הרב עובדיה בירך אותו שהוא יאריך ימים. למה הרב עובדיה בירך את חוסני מובארק? בגלל שפעם אחת במצרים העבירו חוק שעושים כביש מהיר מעיר מסוימת לעיר מסוימת, וראו שהכביש מהיר הזה עובר דרך בית קברות יהודי, והם החליטו לסלול את הכביש על הקברים היהודים. אתה יודע מה זה? קבורים שם מאות אם לא אלפים של יהודים שחיו בדורות הקודמים במצרים, וכל היום ייסעו עליהם מכוניות על הקברים שלהם. איך שהרב עובדיה שמע כזה דבר, מיד עלה, נסע למצרים לפגישה איתו, דיבר איתו בערבית, הרב עובדיה הרב הראשי במצרים, זה הרבה שנים, דיברו בערבית, כיבד את הרב עובדיה כבוד גדול, הרבה יותר מבנט הליצן עם הכיפה עליה לראש, זה המוסלמי, חוסני, נתן לו כבוד מלכים. בסוף הרב עובדיה ביקש ממנו את מה שביקש, וחוסני מובארק אמר לו, תדע לך שמה שאתה מבקש זה בקשה ענקית, זה יעלה לנו מיליארדים לשנות את כל התוואי, להוריד בניינים כדי שהכביש... אבל הכבוד שלך שאתה החכם, אני אשנה את כל התוכנית. והרב עובדיה נתן לו ברכה, והברכה נשארה איתו עד יום מותו, שיאריך ימים, חי, אני חושב עד גיל 90 ומשהו. והיה נגדו כל כך הרבה האשמות. שמו אותו במעצר בית, ולא הרשיעו אותו בכלום בסוף, יצא זכאי. פה ביבי קיבל 2 סיגרים ובקבוק וויסקי, את הדם שותים לו כבר 10 שנים. ושמה, הוא אומרים שהוא גנב 70 מיליארד דולר. זה מה, זה האשמות שהיה נגדו. שהוא אשם על אלפים שנרצחו על ידי החיילים בהפגנות. דבר כזה זה תליה. זה לא כלא רמלה לראות קצת דרשות של הרב מזרחי על המסך. זה תליה במצרים. אבל הוא יצא מהכל, ברכה של צדיק. לעומת זאת, הרב עובדיה הקפיד על אריק שרון, שנתן את גוש קטיף למחבלים של עזה. אמר הקדוש ברוך הוא ייתן לו בנה. עד היום דנים, מה זה בנה? מה, איפה הביא את המילה הזאת? זה חידוש שלו. ייתן לו איזה בנה, ישן ולא יקום. לא אמר ימות. אמר ישן ולא יקום. לא עבר יומיים, שבץ במוח, 7 שנים ישן, בקומה.
מתי נפטר? חיכו משמיים, קודם כל שרב עובדיה הסתלק, חודש אחרי הוא נפטר, אריק שרון. 7 שנים השם החזיק אותו בקומה, בגלל שהרב הקפיד עליו, אמר ישן ולא יקום. ישן ולא יקום. פחד, פחד, פחד. אם אדם, בשר ודם, רב גדול, תלמיד חכם צדיק, מקפיד עליך, אתה גמור, שהמשיח יבוא, יבואו כל השמאלנים להילחם בו. והזוהר אומר, ובהבל פיו שורפם. ויתחיל להגיד פסוקים, יצא לו אש, כמו דינוזאור. והם כולם יעלו באש. כולם. כל מי שדבק בהם, כל מי שהצביע להם, כל מי ששנה את הדעת, כל מי שעשה צחוק מהרבנים פה. כולם עולים באש. תנסה רגע לדמיין עכשיו 1-2 מיליון רשעים נשרפים פה ברחבת הכותל. תחשבו מה הולך להיות פה. השאלה איפה אנחנו נהיה, רבותיי. אולי אנחנו לא נשרף כי אנחנו לא שונא תורה, ואנחנו גם לא שונא רבנים, ואנחנו גם לא מבזים את התורה. אני לא מאמין שיש פה מישהו שהוא כזה, כי האנשים האלה לא באים לדרשות, בוודאי לא לדרשות שלי, זה בטוח. אולי לרפורמים הם הולכים, אבל לא לפה. אז כל מי שבא לפה, בטוח שהוא רוצה להיות צדיק. אז זה לא מספיק רק רוצה. צריך להתאמץ, אדם לעמל יולד. והדרך להתקדם, אני אומר לכם, כל הזמן לשמוע דרשות. כל הזמן. באוטו, באוטובוס, במחשב, לפני שינה. עזוב, תתנתק מהשטויות. מה ייתן לך איזה טמבל שבועד בחתיכת סמרטוט? כדורגל. מה יצא לך מזה? כמה שעות תשרוף על השטויות האלה? או סרטים, או כל מיני אשליות. להפך, כולם פה נכנסים להתקפי חרדות מכל האלימות שבסרטים. המוח לא יודע להבדיל בין מציאות לפיקציה, מה שאמת, מה שלא. אז המוח הוא חושב שהוא בשדה קרב, יריות, כללות, פיצוצים, חצי מדינה בהתקפי חרדה, חרדות, דיכאונות, זה רק מהסרטים. לפני שהתחילו כל הסרטים האלה, אחד לא היה לו במדינה התקף חרדה, אחד. מעולם לא ראיתי בשנים שחייתי פה אחד שהיה לו התקפה אנגזייטי וכל מיני דברים אחרים. עכשיו כל בן אדם שני על כדורים, חרדות, לחצים, דופק מואץ, כי המוח לא עומד במה שהוא רואה. המוח לא יודע שזה לא אמיתי. המוח מתוכנת על ידי השם לראות אימה ולהיכנס למגננה. אותו דבר, אם אני אגיד לך כל הזמן, ידבר איתך על דיסק פרוץ, דיסק פרוץ, איציק סובל מהגב, איציק שוכב במיטה, אף תרופה לא עוזרת לו. המוח שלך כל רגע שומע דיסק פרוץ, דיסק פרוץ, פתאום אתה מתחיל לך גם כן כאב גב. כי המוח נכנס למגננה. לכן לא טוב לדבר דברים לא טובים, זה מכניס אותך, המוח מגיב בהתאם למה שהוא שומע. זה מה שדוד המלך אומר, אתה רוצה להיות מאמין גדול? אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. האמנתי כי ידבר. אתה יודע למה אני כזה מאמין? כל הזמן אני דבוק בהשם, שיביתי השם לנגדי תמיד, כי כל הזמן אני מדבר עליו. השתבח שמו, אמר אבו מעשיך השם, כמה חייבים לך, תודה על הכל אבא, אין כמוך, כמה אני חייב לך, איזה גדול, תודה על העסקה הזאת, תודה על זה ותודה על זה. כל דבר. מרוב שאתה מדבר כל הזמן על השם, המוח שלך שומע ככה, הוא מגיב בהתאם. תדבר על בחורות כל היום, תהיה הבן אדם הכי פרוץ. תסתכל במצעדי תועבה בכל הסרטים שמסתובבים פה עם כל השטויות שלהם, תהפך להיות אחד מהם. הבנתם רבותיי? מה שאתה נדבק ומדבר ומסתכל, זה מה שאתה נהיה. וזה כתוב בפסוק הראשון בספר תהילים. דוד המלך פתח את הספר בסערה, שבן אדם כותב ספר, דף ראשון חייב להיות חזק. אם לא אנשים זורקים את זה, זה לא מעניין, עזוב. אבל אם הדף הראשון פצצה, בן אדם כבר לא יכול לחכות עד שיגמור את הספר. מושך, מעניין. איך נפתח התהילים? אשרי מי שלא יושב במושב לצים. במושב לצים לא ישב. למה? כי מי שיושב במושב לצים עם כל מיני חילונים רשעים, ליצנים, שונאי השם, שמאלנים, הוא נהיה אחד מהם. הוא בעצמו מתחיל לבזות רבנים ולעשות מהם צחוק ולדבר נגדם באינטרנט. בגלל ש... אדם הוא תוצר של הסביבה.
איפה שגדלת, אמור לי מחברך ואומר לך מי אתה. אם עכשיו יבוא איזה בחור ויגיד, אני רוצה להביא את החבר'ה שלי לשבת, ועכשיו אתה רואה איזה ארבעה פושטקים מגיעים, בלורית עד השנדליר, עד המנורה, כל מיני בגדים מוזרים של ליצנים, כל מיני דברים, אני יודע, דברים לא מהעולם הזה. אתה ישר יודע מי זה הבחור. בלי שאתה יודע מי הוא, אתה כבר רואה את החברים שלו, אתה כבר יודע למה לחכות. למה? אמור לי מי חברך, אומר לך מי אתה. בן אדם אברך, תלמיד חכם, צדיק, כל היום השקוע בתורה. הוא הולך לשבת עם פרחחים לעשן גרס בפארק, ולנבל את הפה ולדבר על כדורגל ובחורות. הרי זה גועל נפש בעיניו, זה עונש, ישימו אותו שם, הוא מתעלף. אז אחד כזה הוא לא יתחבר עם כאלה אנשים. לכן, אתה רוצה להשתנות, תתחבר לאנשים ווינרים, לא ללוזרים. תבוא לישיבה, תתחבר, יהיה לך חברותות, תתחיל להיות בחברת צדיקים. תראה איך הם חושבים, תראה איך הם מדברים, תראה איך הם מתלבשים, אתה תשתנה לטובה. אני מסתכל על עצמי, אני לא הייתי עובר ממנהטן למונסי, מי יודע איפה הייתי היום. מנהטן זה כמו תל אביב, ומונסי זה כמו מקום הכי דתי שיש בעולם. כל אזור, כולם חרדים, בתים פרטיים, בתי כנסת, ישיבות, מקוואות. אין אחד חילוני שם. אין גוי אחד בכל העיר. מעל 100,000 חרדים. אלפי בתים, הכל, הכל שומרי מצוות, שבת, אוטו אחד לא עובר שם. אתה משאיר אופניים של $1,000 על הדשא, נוסע לחודש לארץ, חוזר, זה עוד עומד שם. אף אחד לא נוגע, אתה צריך לנעול את המכוניות. 15 שנה לא נעלתי את הבית שלי, אין לי מנעול אפילו. שבור כבר 15 שנה, מנעול. לפעמים אנחנו נוסעים כמה ימים לסמינר, 3-4 ימים, הדלת פתוחה, כל אחד יכול לבוא ולהיכנס. אף אחד לא בא, כולם צדיקים שם. בן אדם רוצה להתפרנס, יושב לומד תורה. הוא מביא ארגז של 15 ארגזים של עוגות גבינה, שם אותם בבוקר בבית כנסת, שם קופה, קושר את הקופה לדלת עם איזה שרשרת ומנעול, וכותב $2 עוגה. כל אחד שרוצה עוגה, לוקח עוגה עם מפית, זורק $2 בסקים. שאלתי אותו פעם, תגיד, לפעמים חסר? הוא אומר, אף פעם לא חסר, להפך, לפעמים היה יותר גם, מכמות הגבינות, העוגות. הוא לא צריך לעמוד שם למכור עוגות. הוא שם את זה בבוקר, שם שם 1,000 עוגות, בסוף היום בא, לוקח $2,000, הרווח שלו זה $1,000. יושב ולומד תורה, איפה יש בעולם כזה דבר, תגידו לי. קבוצה של טייסי קרב, אחרי מלחמת יום כיפור, באו לישיבת פונוביץ', הרב שח היה ראש הישיבה, הרב שח נתן להם שיחה. טייסי קרב, אתם יודעים, הרבה מהם זה קיבוצניקים, לא בדיוק חרדים, כן? אחרי השיחה הם יצאו מהישיבה לכיוון הדלת, הם ראו לוח, ועל הלוח היה שטר של $100 עם נעץ ופתק, מי שאיבד נא לקחת. הטייסים הסתכלו על $100, $100 אז זה לא היה כמו היום, זה היה כמו $1,000 של היום, סכום ענק היה $100. ראו את $100 על הלוח עץ, שאלו את המדריך, כמה זמן זה כבר פה? הוא אומר, שנים. ואף אחד לא לקח את זה, יש שם 2,000 איש, 3,000 איש, לא יודע כמה. אף אחד לא לקח את זה, לא, אף אחד לא איבד את זה. שנים זה על הקיר היה. הטייסים קיבלו הלם. מה? אף אחד לא לקח את זה, זה שנים תקוע פה. זה מציאות, אדם עם תורה ויראה מהשם, לאדם שחי כמו בהמה, אין לו את השם בחייו, זה כמו בהמה. דרך אגב, זה בושה להגיד את זה, כי לבהמות כן יש את השם. החיות, הרבה פעמים שמתקיפים אותם, הם מרימים את הראש לשמיים. שימו לב, ישר מרימים את הראש לשמיים. אצל חיות, יש דברים שהרבה מהם אנחנו יכולים ללמוד. הרבה מאוד. לא סתם הגמרא אומרת, אלמלא ניתנה תורה, גמרא בירובין, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. מה אפשר ללמוד מחתול ומכלב? הם חסים את הצורה. כמה יהודים באים לשירותים ציבוריים ולא פותחים את המים? משאירים מתנה לדייר הבא שיכנס, מתנה לחג.
קשה לך ללחוץ על הכפתור, להוריד את הידית, עם הרגל תוריד. למה אתה משאיר את זה ככה? כי הוא סוציומט, אגואיסט, אנוכי. אין לו יראת שמיים, הוא לא פוחד מהשם, רק מעצמו אכפת לו. אם הוא היה לומד תורה, הוא היה יודע שזו עבירה חמורה לעשות כזה דבר. אפילו לירוק על הרצפה, שיעבור מישהו ויראה את המוכתה שלך על הרצפה, זו עבירה חמורה. ללכלך את הרחוב, זו עבירה חמורה. לא להתרחץ, להסריח מזיעה, זו עבירה חמורה, כמלול השם. לנבל את הפה, זו עבירה חמורה. להתלבש כמו גוי, ליצן, זו עבירה חמורה. ללבוש בגדים קרועים בבית הכנסת בשבת, זה ביזיון להשם. אני בא פה לבתי כנסת בשבת, אני מקבל אלם איך אנשים מתלבשים. אתה בא לבית כנסת באמריקה, כולם חליפות top of the line. אין אחד שם בלי חולצה לבנה ועניבה. כולם באים לבית הכנסת כמו לחתונה. אתה בא לפה, כולם פה כמו שלוחים. כאילו חזרו עכשיו מהעבודה. ג'ינסים קרועים, כל מיני דברים, נעלי בית. ככה מגיעים לבית השם ביום הקדוש? בחתונה שלך ככה הייתה מופיע? חתונה של חבר הייתה מופיע עם נעלי אצבע? וג'ינס? היית מתבייש לבוא ככה, נכון? מה, החבר שלך יותר חשוב מהשם? יש לך פגישה עם הקדוש ברוך הוא עכשיו, ליל שבת. ככה אתה מופיע לבית הכנסת, או בגדים שחורים כמו אבל. תלבשים חוצות שחורות בשבת. אנשים לא יודעים, לא מרוע. חלילה, אף אחד לא עושה את זה מרוע. הם פשוט לא מבינים, לא מבינים מי זה השם, מה זה, מה זה יראת שמיים. לפי האמת, בן אדם נכנס לבית כנסת, איך שהוא נכנס, הוא צריך להתעלף. להתעלף. בית השם, אסור לנמנם בבית הכנסת, אסור לאכול, אסור לעבור דרך בית הכנסת. יש הלכות, מה זה פה? צחוק? אבל המסכנים לא יודעים. לכן רבותיי, אני אומר לכם, להתקשר חזק לדרשות, יש לי אפליקציה, רבי יוסף מזרחי. זה כחול עם מגן דוד באמצע. תורידו אותה. יש לכם מאות של מאות של דרשות בעברית ואלפים באנגלית. למי שמבין אנגלית. מאות של, יש לך סדרות. סדרת הפסיכולוגיה והמוח והנשמה. סדרה של שידוכים. סדרה של תיקון המידות. כל המסילת ישרים. כל האורחות צדיקים. כל הפרקי אבות. אוצר. אוצר של ידע. למה אתה לא לוקח את זה? הכל בחינם. קום לראות כל מיני טיפשים שבועטים בכדור, תתחיל להחיות את הנשמה שלך. מחר יבוא משיח, לא תוכל להראות את הפרצום שלך. איך שתופיע, מהבושה אתה תתעלף. אתה יודע מה זה לראות פני משיח? תבר בו הקדוש ברוך הוא, והוא מופיע עכשיו, והוא מדבר וכל הרשעים נשרפים? איך תופיע? מה תבוא לו עם, עם החולצה שלך אליו ניו יורק? איך תופיע? אם עכשיו היה נכנס לכאן הרב עובדיה יוסף, אתה יודע שלא אני באתי, הרב עובדיה היה בא לפה, היית בא לכאן עם ג'ינס וחורים וכל מיני שטויות, ודאי שלא. היית מתלבש חגיגי, מה זה, אם יש לך, היית אומר לך, מה, לכבוד מה, אתה הולך לחתונה? לא. הרב עובדיה מגיע, אני רוצה עכשיו לעשות איתו תמונה, וידאו, מה אני אבוא עם ג'ינס קרוע? לא נעים. או, אתה קצת מבין, אתה לא עד כדי כך חתום. אז מי יותר חשוב, הרב עובדיה או הקדוש ברוך הוא? בקיצור, אתם הבנתם על מה אני מדבר או לא? הגיע הזמן להתעורר. אני רוצה מיוזמתי, לא אומרים לי, אני אומר את זה מיוזמתי. אני מאוד אוהב את המקום הזה. מצחן בעיניי מאוד. הרבו כאלה מקומות בעולם ובעם ישראל, וזו זכות גדולה. שעשו כזה מקום, לעשו כזה דבר, זה באמת נדיר. ואפילו בקנה מידה אמריקאי זה נדיר. אבל אתם יודעים, מקום לא יכול להתקיים מעצמו. לבנות מקום זה מיליונים. אחרי שהשקיעו את המיליונים יש מקום, אבל להחזיק את המקום זה עולה הרבה כסף. חשמל, חימום, ניירות, כוסות, ניקיון, תיקונים. אני לא צריך לספר לכם. לכן כל מי שיכול לעזור, לסייע למקום הזה, כי אני ראיתי הרבה מקומות יפים שבסוף נסגרו לו עלינו. לא היה מי שיחזיק אותם. מי שיכול לעשות הוראות קבע, אני יודע מה, 50, 100 שקל לחודש, מה אכפת לך, מה מעשר? מצילים פה נשמות, באים פה חבר'ה צעירים, הם לא היו באים לפה בערבים, מי יודע איפה הם היו? משחקים פה קצת, עושים להם שיעור, חברו אותה, נותנים להם קצת אוכל, שבתות, זכות ענקית רבותיי. אדרבה, שאתה רואה מישהו עושה דבר גדול, תצמד אליו. כמו בעסקים, אם מישהו יודע להשקיע ולעשות הרבה כסף בביטקוין, דבק אליו. מי שיודע במניות,
תדבק בו. מי שיודע למכור אומנות ועושה על זה מיליונים, תדבק בו, תשקיע. אני בא לי איזה אחד בניו יורק, אומר לי, בן דודה שלי הוא פחח עולמי, הוא מוציא לך אוטו שהיה גמור, חדש כמו מהמפעל. אפילו המהנדסים במפעל לא ידעו שהאוטו עבר תאונה, מרוב שהוא גדול. מה הוא עושה? קונה מכוניות מתאונה באוקשן, $5,000-$6,000, מתקן אותם בעוד איזה $5,000-$7,000, מוכר אותם ב-30. אחלה ביזנס, תוך כמה ימים הרוויח איזה $10,000, רק על האוטו הזה, ויש לו כמה כאלה. אמרתי לו, אני לא מבין, אז למה אתה לא משקיע אצלו? אומר לי, דווקא הוא אמר לי, תשקיע איתי על מכוניות. קונים ככה, משפצים בככה, מרוויחים כל אחד כמה אלפים בשבוע. איך לא חשבתי על זה? הוא דווקא אמר לי, אני אומר לו, טיפש, תצמד תמיד לווינרים. מי שמביא כסף, אצלו תשקיע. מי שמחזיר בתשובה, רק אליו תתרום. מה יועיל לך לתרום לאיזה רב נחמד שבחיים לא מזעזע בן אדם אחד בשנה? הוא אומר לכולם, אתם צדיקים, אין לכם מה לדאוג, השם אוהב את כולם. עזוב אותנו מהבלבולי מוח האלה, נאי, הגיעו מים עד נפש. יש אמת אחת, ושם כתוב שהשם אוהב את הצדיקים ושונא את הרשעים. שונא אותם, וככה הרמב״ם פוסק להלכה. וכל מי שאומר אחרת מסלף. ואנחנו תפקידנו להיות בצד של הצדיקים, ולוקחת את הרשעים ולהעביר אותם לצד של הצדיקים. ומי שעושה כזה דבר, התחלתי בראשית דבריי, שכרו גדול יותר מהנביאים השלמים, אומר חובות הלבבות. אז תשקיע, תהיה בן אדם. יש היום דרשנים שהחזירו אלפים אנשים בתשובה, אלפים, והם בעצמם היו פעם מחללי שבת. לא כולם. יש כאלה, נולדו כבר צדיקים, היו כל החיים צדיקים, וגם מחזירים אלפים בתשובה, כמו הרב זמיר כהן. כבר נולד צדיק, והיה צדיק, ולמד תורה, ותלמיד חכם. לא בא כמונו מהזבל, מהשכונה. ותוך כדי העבודה שלו למד קצת על העולם החילוני. אם לא, הוא לא היה בא איתם במגע בכלל. אבל אנחנו באנו מהשכונות. מה זה? בת ים, חולון, תל אביב. מכירים את העולם הזה, אני מכיר את העולם הזה ככף ידי. לא רק זה, אני בעולם של ניו יורק. היו ימים שזה היה פי 10 יותר גרוע מפה, היום זה כבר לא בטוח. היום העיר הכי רשעית בעולם, מה היא? תל אביב, יפה מאוד, לצערנו הרב. עיר הבירה של הסוטים, תל אביב. איך הם מתגאים בזה, וואו. כל הזוהמה התקבץ, חבל, כי יש גם צדיקים. יש בדרום תל אביב, יש בכפר שרת, יש ביד אליהו, יש גם צדיקים. יש בתי כנסת, זה לא שכולם רשעים. אבל איך אומרים, אוי לרשע ואוי לשכנו. לוט עבר לסדום, נהיה רשע. רק הגיע לסדום, מצדיק נהפך לרשע. מה אתה הולך לגור שם? אתה גר בשכונה, בית כנסת טוב, לימודי תורה, אתה נוסע לגור בתל אביב, בדיזינגוף? מובן רבותיי. יש שאלות לפני שמסיימים? כולם באלם? השתבח שמו. המטרה הושגה. בבקשה. יכולת לברך בשקט, מה? כן, כמה זמן עבר? אני אגיד לך מה הכלל, לכתחילה צריכים תוך 72 דקות לברך, אבל אם בן אדם עדיין שבע ממה שהוא אכל, אם זה בלחם, ודאי צריך להגיד ברכת המזון. על המחיה זה מחלוקת הפוסקים, אם זה דאורייתא או דרבנן. לפי אלה שאומרים שזה דאורייתא, אז אותו דבר, כמו ברכת המזון, אפילו שעתיים אחרי הוא צריך לברך. אבל ההלכה נפסק שזה דרבנן, לכן אם עבר 72 דקות, תאכל עכשיו עוד שני בורקסים, תברך מזונות, תאכל עוד שניים, ואז תעשה על המחיה ותכוון גם על השניים הקודמים. או אם יש מישהו אחר שאכל עכשיו, והוא צריך לברך על המחיה, תגיד לו תפתור אותי גם. מובן? תודה רבה רבותיי, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה...